אבל בן אדם בא ועושה רושם, אני, ואתה יכול להגיד לי מה שאתה רוצה, ותדבר איתי בחופשיות, ואני אף פעם לא אפגע ממך, ואל תדאג, ואני אף פעם לא יעזור. לא, תגיד לי, מה, אתה מנסה לעבוד עליי? אני יודע בדיוק שאתה, אני רואה כמה אתה מעמיד פנים, כאילו, אני קולט שאתה מעמיד פנים, מה, אתה מנסה לרמות אותי? לא, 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 לא. ואז אתה אומר, אז יום אחד אתה אומר לו, מה, באמת? אתה באמת לא אכפת לך? הנה, עכשיו אני אגיד לך מה שאני חושב. עכשיו, גם לא אמרת לו איזה משהו, מי יודע מה. סתם, משהו קטן, אמרת לו איזה מילה, משהו. עכשיו, אתה מבין? עכשיו, הבן אדם ראה, מתבייש. מול מי הוא מתבייש? מול עצמו. לא מולי, כי אני מראש כבר ידעתי שהוא כזה. אבל הוא מתבייש מול עצמו. מה? באמת אני כזה? יש בגמרא כתוב, אין אדם מעיז פניו בפני בעל חובו, נכון? עכשיו, הקטע של הבן אדם לא נעים לו ללכת לידי. למה? כי הוא יודע שאני יודע עליו. הוא מנסה להעמיד פנים. ואני אומר לו, אתה לא, אל תחשוב שאתה מעמיד פנים. אז פתאום אני אומר לו משהו. עכשיו, לא דווקא שאני אומר לו את זה ככה, לפעמים יש מישהו שמעמיד פנים לידי, משהו מסוים, ואז אני מדבר איתו על מישהו אחר, ואני בעצם גורם להבין שאני מדבר עליו בכלל, שאני אומר לו, אני כאילו מדבר על מישהו אחר, ודרך זה אני אומר לו, תגיד לי, מה אתה חושב שאתה עובד אליי? אחרי אני יודע שאתה עובד אליי. אחרי אני יודע שאתה ככה וככה וככה, מה אתה חושב, שאתה רק משחק אותה? אני יודע בדיוק, מכיר אותך בדיוק. אז מה שקורה אחר כך, זה שהוא לא רוצה לראות אותי. למה? הוא מתבייש. מה הוא? הוא יודע מי אני. עכשיו, הוא לא מקבל, הוא לא אוהב את עצמו. עכשיו, אם הוא היה אוהב את עצמו, בסדר, אני יודע מי אתה, אני מקבל אותו בכל מקרה. אני מקבל אותו עם כל החסרונות. כל החסרונות אני מקבל אותו. למה? ככה. בסדר? בכל מקרה, שכז, גם בי יש את כל החסרונות בו. אין שום חיסרון בעולם שאין אותו בי. כל החסרונות שיש בעולם יש גם בי, גם כל היתרונות יש גם בי. אוקיי? אני מקבל את הכל, אבל הוא שהוא לא מקבל בעצמו את החיסרון המסוים שהוא מנסה להתכחש אליו, ופתאום מישהו אומר לו, תקשיב, אני יודע שיש בך את החיסרון הזה, אז מה שקורה זה שכל פעם שהוא מתקרב אליי, הוא צריך להיזכר בחיסרון שלו, שהוא לא אוהב את עצמו. לא, אני לא אוהב אותו, אני לא אמרתי לו, אל תבוא. אני מדבר על כל אחד, לא דווקא ספציפי. אני לא אמרתי לבן אדם, אני לא רוצה לראות אותך יותר. אתה צבוע, אתה ככה, אני לא רוצה לראות אותך. אף פעם לא אמרתי את זה. אמרתי לו, אתה צבוע, אתה ככה, אבל אני רוצה לראות אותך עוד פעם. אבל עוד פעם, אני יכול להראות לבן אדם שאני יודע את החיסרון שלו, אבל לא אמרתי לו, אני לא מוכן לקבל אותך. אמרתי לו, ואני אשמח בדיוק כמו קודם, אפילו אשמח יותר. אם אתה מסוגל להתמודד עם משהו אמיתי, אני אשמח עוד יותר לראות אותך. תבין? אבל הבן אדם עצמו, בגלל שהוא חושב שמה שאמרתי לו זה נכון, הוא חושב שמה שאמרתי לו זה נכון, והוא לא מוכן לקבל את עצמו, לכן הוא לא רוצה לראות אותי יותר. תבין, עכשיו מה לעשות? שהוא רעב. בגלל שהוא רעב, ואין שום חנות אחרת, הוא חייב לבוא לאכול אצלי. אז מה שהוא עושה, הוא בלילה נכנס לגונב, ומנסה דרך החלון להיכנס, או לקחת מישהו שזרק, מישהו שאכל וזרק שעריות, הוא אוכל את השעריות. עכשיו, אבל הוא חושב שהוא כאילו מרמה מישהו, אבל הוא לא מרמה אף אחד. זה שהוא רעב, זה יודעים, זה לא שינה. הוא אומר, המוכר אמר לי, ועשה לי איזה... בסדר, המוכר עשה. עכשיו תסתכל, עכשיו תראה. הבן אדם עצמו, קשה לו להודות מול עצמו, לא נעים לו להגיד, למה אני לא רוצה לפגוש את אליעד, כי... כשאני רואה אותו, אני נזכר כמה אני לא אוהב את עצמי. נגיד, בדברים שהוא חי בהכחשה, כי בן אדם מנסה ליצור מצב מול עצמו, שהוא ככה, אז פתאום אתה אומר לו, רגע, אם אתה ככה וככה וככה וככה, אז למה ככה? אז הוא מסרב, רגע, מה באמת? מה, אני צבוע? מה, אני מרמת עצמי? אז הוא אומר, לא, אל תגיד לי, אז הוא בורח. כי מה קרה? כי אצל כל הטיפוסים המפוקפקים, מה קרה אצלהם? הם מנסים ליצור איזה, אני ככה, ואני מחפש את האמת, ואני לא אכפת לי, ואני לא מפחד, ולא זה. אז אני כאילו אומר לו, נכון, אני יודע, אתה אמיץ, אתה זה, נכון? אז יום אחד אני אומר, אז יום אחד שנמאס לי מהמדת פנים, למה נמאס לי מהמדת פנים? זה גם שאלה מעניינת, זה שאלה אחרת. יום אחד נמאס לי מהמדת פנים, אז אני אומר לו, רגע,
אם אתה כל כך ככה וככה, אז למה ככה וככה? ואני מביא לו דבר שהוא רואה, מה? אני לא כמו מה שאני מנסה להגיד שאני. אם מראש אני מקבל את עצמו עם כל החסרונות, נכון, אני גם כזה, גם חסרונות, גם יתרונות. אבל הבן אדם מנסה ליצור מצג, כאילו הוא רק כזה. אז אמר לו, רגע, רגע, אם אתה כל כך לא אכפת לך, ואתה כל כך זה, ו... אז למה ככה וככה? אז הוא כאילו אומר, מה? הוא ידע עליי? מה, אני לא יכול, כל פעם שהוא הולך לידי, הוא כבר לא יכול להביט פנים. זה כמו שהיה בשדות תעופה, שיש אנשים שרוצים לחשוף אם יש להם חומרי נשק. אתה מכיר את הנושא? תיק, לא? לא, יש... יש עם תיקים. עושים תיק, אני לא יודע איך זה נכונה. כן, לא, אבל עכשיו, אבל אמרו, אולי הוא שם על עצמו חומר נשק, אולי בתוך הגוף שלו יש משהו. אז מה אמרו? אמרו לו, אתה תיכנס לתוך מכונה, שהמכונה תוריד ממך את הבגדים ותראה בדיוק מה יש לך על הגוף. שאתה כאילו כמו ארון. אז יש אנשים שלא רוצים להיכנס למכונה הזאת, אומרים, מה? המכונה הזאת יכולה אותי בלי בגדים, הם מתביישים. למרות שזה רק מכונה, אבל לא נעים להם. עכשיו, הבן אדם לא נעים לו, תבין? כי הוא אומר, מה? הוא יודע מי אני. אני לא נעים לי ש... לא נעים לו. אתה מבין? עכשיו, אז מה הסיפור? אז מה שאותו בן אדם עושה כדי להגן על עצמו? לא נעים לו להסתכל על האמת, להגיד, רגע אחד, אם אני רעב, ופה יש אוכל, למה אני לא בא לאכול אותו? מה, כי אני... משהו מסוים, לא נעים, אז מה הוא עושה? אז הוא מתחיל עכשיו להביא חסרונות. אז הוא אומר, תראה, יש חיסרון כזה, יש חיסרון כזה, יש חיסרון כזה, עכשיו חיסרון כזה. עכשיו, וכל אחד מביא את החסרונות שהכי מציקים לו. אם אתה תבדוק, אתה תראה שכל אחד... הרי במה בן אדם מאשים משהו? תראה, בן אדם מנסה להצדיק את עצמו. בן אדם רוצה להרגיש טוב עם עצמו. עכשיו, כדי להרגיש טוב עם עצמו, הוא צריך, לא הוא צריך, הוא רוצה להסתיר מעצמו את מה שהוא חושב על עצמו. ואז לשם כך, הוא צריך להביא הצדקה, למה הוא לא רוצה לפגוש אותי? למה? כי אם הוא לא הביא הצדקה, אלא הוא יראה את הדברים כפי מה שהם, אז לא יהיה נעים לו עם עצמו בגלל המחשבות שהתעוררו בו, בזה שהוא יזכור למה הוא לא, מה קרה, מה קרה, מה? ולא ידעת קודם שהוא כזה, מה? פתאום עכשיו מפריע לך? הרי כל ההתנהגויות שלו, במרכאות, אבל אותו אחד שאמר, ההתנהגויות שלו, רגע, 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 ולפני שבוע, לא היה לו התנהגויות כאלה, אתה מכיר אותו כבר שנה, מה פתאום עכשיו מפריע לך ההתנהגויות האלה? מה קרה? הרי אותו אחד בכבודו ובעצמו אמר לי באופן אישי שהסיבה שהוא רוצה לפגוש אותי זה בגלל שאני ככה מתנהג. אז פתאום גילית את זה? מה, לא ידעת את זה קודם? פתאום עכשיו... אז מה השתנה עכשיו? למה דווקא עכשיו? תבין, זה גם כן שאלה. כאילו מה, אתה אומר לה נגיד, הוא כזה וכזה, רגע, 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 ועד עכשיו לא ידעת את זה? פתאום נזכרת? כן, פתאום עוד ציפור. אבל זה לא משנה את הידיעה המקורית, כי אם מלכתחילה אתה ידעת שהבן אדם הוא כזה וכזה, אז אתה ידעת את זה מלכתחילה. אז מה זה אומר? שאתה טיפש? שמראש אתה לא ידעת, לא צפית את העניין? הרי מראש כבר ראית שהוא כזה, איך לא ראית את הניצנים? אוקיי? ותגיד לא, אני מה, אז מה הכי לא אגיד? אני באמת לא ידעת לי? אוקיי. עכשיו בכל מקרה, מה שאני בא להגיד, מה שאני בא להגיד, אז מה עושה הבן אדם? אז הוא עכשיו מתחיל למצוא תואנות שקר. אליעד כזה, והוא כזה, והוא כזה, והוא כזה. אבל, ולמה יש את התואנות שקר? כדי לחפות על החיסרון המקורי. כי יש חיסרון מקורי, יש חיסרון מקורי, והבן אדם מנסה להסתיר מעצמו בעיקר, לא מאף אחד. הבן אדם לא מרמה אף אחד חוץ מאת עצמו. הבן אדם חושב, עכשיו נגיד מישהו מדבר איתך, ואז הוא אומר לעצמו, אני רימיתי אותו. זה הרי, הרי אני לא, הרי באמת, הסיבה שאני כועס עליו, מסיבה X. אבל אני עכשיו מספר לך, כאילו מספר לך, סיבה אחרת, אני רימיתי אותו, ואתה תמודה אומר, אני רימיתי אותו. אבל הוא לא רימה אותך, הוא רימה את עצמו. כי לעצמו הוא לא אומר את האמת. מה האמת? מה, זה באמת מה שמציק לך? למה זה מציק לך? מה הבעיה? אז מה זה אומר? מה זה משנה? מה קרה? מה הסיפור? אם אתה תתחקר אותו, עכשיו אף אחד גם אין לו אומץ לטיפוסים האלה, לאף אחד גם אין אומץ לבוא מולי ולשטוח את הטענות. למה?
כי אם נבוא מולי וישטח את הטענות, הוא יצא עוד יותר גבוה. תשים לב שתמיד כשמישהו מוצא לטענות, הוא פתאום נעלם. למה אתה נעלם? למה שלא תבוא ותגיד לי, עד יש לי לך טענות? ונבדוק. למה? כי מישהו שלא מכיר את העניין, יכול להגיד לו, הוא כזה וכזה. אבל תבוא אליי, ותגיד לי, אתה כזה וכזה. אבל הוא יודע מה יקרה לו אם הוא יגיד לי שאני כזה וכזה. או שזה נכון, ואז אני אגיד לו, נכון, אני כזה וכזה, אז מה? מה זה ילנך? או שבדרך כלל, ברוב ככל המקרים, נגיד לו, אני כזה וכזה? ובכלל מדבר על עצמך. בוא קודם כל בוא נבדוק, תראה שאני לא כזה וכזה, ודבר שני, אתה תראה שאתה עצמך כזה וכזה, ולכן אתה אומר שאני כזה וכזה. לכן, עכשיו, לכן תשים לב, כי עובדתית, זה לא שמישהו אומר לי, אתה כזה וכזה, ובא לדבר על זה. על כל נושא שיש לו, הוא בא לדבר. פתאום מצא איזה, ושהיה לו שאלות אחרות, נגיד בן אדם, נגיד, קורא בספר משהו. אתה יודע, אליעד, מה שאתה כותב נראה לי לא הגיוני. הוא בא לשאול, עכשיו יש בזה הרי שכל. אם נגיד עכשיו הוא קורא בספר משהו, וזה נראה לו לא הגיוני, אליעד, אתה יודע, מה שכתבת נראה לי לא הגיוני. אוקיי, אז הוא יכול לבוא להגיד, אליעד, מה שאתה עושה נראה לי לא מקובל. למה פתאום הוא לא מדבר? למה כשיש לו שאלות על מה שכתוב בספר, או על מה שהוא שמע, הוא אומר לי, אתה יודע, אני לא מבין אותך, נראה לי שזה לא נכון, הוא מרגיש בנוח. למה פתאום שהוא מצא איזו תלונה עליי, הוא לא מרגיש בנוח לבוא להגיד לי אותה? תבוא, תגיד לי אותה, תגיד לי אליעד, מפריע לי שככה וככה. למה הוא אומר, לא, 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 אני לא רוצה להגיד לו את זה, תראה, אני לא יכול, אני החלטתי זה. למה, למה, למה? תבוא, כחלק מהלימוד שלך, הרי אתה מחפש את האמת, לא? אז בוא תבדוק, בוא נראה, בוא נעבור סעיף סעיף, נראה האם זה נכון, אם זה לא נכון, בוא נבדוק. למה בן אדם לא עושה את זה? כי התלונה שלו היא לא מתוך חקר האמת, זה לא מתוך שהוא אומר, אני באמת רוצה להבין מה היה שם, אני באמת רוצה להבין את השכל שבדבר, אני באמת רוצה להבין האם הוא אמר, האם הוא לא אמר, האם זה טוב שהוא אמר, האם זה לא טוב שהוא אמר, האם הוא התכוון, זה לא מעניין אותו. הוא בסך הכל צריך למצוא תירוץ למה הוא לא מגיע כדי לחפות על החיסרון האמיתי שלו מפני עצמו. תבין, עכשיו אם המטרה שלו הייתה שהוא רוצה ללמוד, אוקיי, אם משהו מפריע לך, אז בוא נברר אותו. כמו שאם אתה לומד משהו בספר ואתה לא מבין, אתה שואל. ואם אתה שומע משהו בהרצאה ואתה לא מבין, אתה שואל. ואם אני אומר משהו לא הגיוני, אתה שואל. אז אם אני עושה משהו לא הגיוני, אתה גם יכול לשאול. מה השכל של זה? בוא ננתח, בוא ללמד, תבין? אבל לא, פה הוא לא שואל למה, כי הוא יודע שאם הוא יבוא, כי הוא מנסה בכלל להשתמש בזה כהגנה. הוא טוען שכן. הבן אדם יכול לטעון מה שהוא רוצה, השאלה היא נכון, טוען שכן. ברמה העובדתית, האם אתה פגשת אותו פנים אל פנים ואמרת לו בצורה מכובדת ורצינית, אני רוצה לדבר איתך על X, והוא אמר לך, אני לא רוצה להסביר לך, ברמה העובדתית? עובדתית, האם פנית אליו או האם קיללת אותו וברחת? הרי מה אותו אחד עשה? קילל וברח. אני אמרתי לו והוא לא רצה לענות לי. אין מה, אתה חמור, אתה חושב, אתה תבוא, זה, תקלל ותבוא, ככה זה דיבור. תבוא, תשב, נדבר. אם אני רוצה לדבר איתך, אני לא רוצה לדבר איתך, אני לא אדבר איתך, אני לא חייב לך כלום. אבל אם אתה תהיה רציני ותבוא במקום של רצינות, אז כמו שאני מלמד אותך דברים אחרים, אני גם אין לי בעיה להתבונן איתך על כל פעולה ופעולה שעשיתי, עושה, יעשה, חשבת שעשיתי, להתבונן. בוא נתבונן. אני, מה שהם הקוקוים, מה שהם לא מבינים, שהם חושבים להגיד לי שאני לא בסדר במשהו מסוים. מה הם לא מבינים? שאני חושב שאני לא בסדר פי 100 מיליון במה שהם חושבים שאני לא בסדר, ואף פי שאני מקבל את זה. אז כאילו, מה תגיד לי? שאני כזה? שאני לחץ ממך? אבל אני חושב שאני יותר גרוע מזה, ואני אין לי בעיה עם זה. כי אני הכל, אני גם כזה וגם כזה, הכל. כל חיסרון שאני רואה במישהו, אני גם רואה אותו בעצמי. כל יתרון שאני רואה במישהו, אני גם רואה כל דבר. אבל במישור העקרוני, אין מורים עם קריפות. הם? מורים עם בעיות. מה, אמרת אין? אמרת אין? לא, אני אומר, בושים עקרוני. בן אדם בא, נגיד, זה מורה באופן מסוים. רגע, קודם כל מה שבאתי להגיד, אז תתבונן עוד דבר. למה הוא אמר את זה דווקא ככה? למה הוא לא אמר אחרת? מה הוא מסתיר בעניין? למה זה נהדר? יש שכלים בעניינים עכשיו, אני לא אכנס אחד אחד, למה הוא דווקא אמר את זה? אולי כי הוא עצמו מתנהג ככה כלפי אותו אחד, אחר, ועכשיו את הכעס שלו, שהוא מוציא על עצמו,
הראייה אחד שישתב הלאה אתה מזלזל בי. היה אחד שישתב הלאה אתה מזלזל בי, אז הוא אמר שאני מזלזל באשתו. שתב הלאה שהוא מזלזל, שהוא מזלזל בה. אז במקום להגיד למה אשתו חושבת שהוא מזלזל בה, אז מה שאני מזלזל באשתו. תגיד, לא, עכשיו תשים לב לדוגמה, שהיה מקרה דומה עם מישהו אחר, היה מקרה דומה עם מישהו אחר. יש כמה אנשים שאתה מכיר, שאשתה אמרה לו, אתה לא מעריך אותי מספיק, אתה לא זה. עכשיו, היה אחד מהם, שהוא אמר, אתה יודע, אשתי אמרה לי שאני לא מעריך אותה מספיק, מה לעשות? אבל היה אחד אחר שאמר, אשתי אמרה לי שאני לא מעריך אותה מספיק, ואז אחר כך הוא אמר שאני לא מעריך את אשתו בכלל. למה שני אנשים התנהגו אחרת? למה היה אחד מהאנשים שלא האשים אותי, והיה אחד אחר שכן האשים אותי? בדיוק באותו סיפור, למה? כי אותו אחד לא רצה להסתכל, לא רצה לפתור את הבעיה עם אשתו. אמא רוצה לפתור את הבעיה עם אשתו. היה לוקח אחריות, והיה פותר את הבעיה עם אשתו. והייתי מסברתי לו, תעשה ככה, תעשה ככה, תתנהג יפה, תעשה וכו' וכו'. אם אתה רוצה, או שתתגרש, למצוא ונן, או שאם אתה רוצה לשמור את על מערכת יחסים, אז אתה צריך להתנהג אליה אחרת. אבל מאחר שהוא מזלזל באשתו באופן כללי, מאחר שאין לו עצבים לפתח את הקשר עם אשתו, מאחר שאין לו קשר, אז מה הוא יגיד? הוא יגיד, מה, אני כל כך צבוע וגרוע? אז הוא אומר, לא, אלי, צלצל באשתי. אתה מבין את הכוונה? כאילו, על אותו סיפור בדיוק שני אנשים מגיבו אחר, בדיוק אותו סיטואציה. עכשיו, תשאל את מה שרצית לשאול. אלי, אם כן, אתה רוצה שאני אתן לך את התשובה. סתם, אבל תשאל את השאלה, כי אני יכול לתת, אני הבנתי מה רצית לשאול, אבל בכל זאת תשאל את השאלה, כי אני רוצה הפסקה לשתות. שאלה לשנה, במשל העקרוני, אדם נגיד בא למורה מסוים, לא רוחני מסוים. לא יכול להיות שהמורה הרוחני המסוים יש לו דמיונות בדברים מסוימים, שאני צריך לדחות אותם ולא לקבל אותם, ברמה כזאת, בצורה כזאת או אחרת. אוקיי, מה השאלה השנייה? השאלה השנייה, במתייחס אליך באופן אישי. יש... מה, אין כאלה שרצו לבוא למפגש ולא נתת להם? לא נתתי להם. הנה, אתה רואה, הנה, בצד הקושיה, הנה, זה מראה שאני שקרן. אז מה? גם אלוהים אמר לעם היהודי שהוא אוהב אותם, ותראה מה עושה לשלושת אלפים שנה. בוא נתחיל מה... אני מבין. עכשיו בוא נתחיל מהראשון. בוא נתחיל מהראשון, תסתכל. אני חושב להתחיל מהראשון, להתחיל מהשני. בוא נתחיל מהשני, נראה לי. כשני יש קונפליקט, כשני זה כאילו סוג של קושייה. הנה קושייה, בוא נסביר לך, תראה. אני בעיקרון, אין לי שום עניין אישי מול אף אחד בעולם. אוקיי? עכשיו תלמד משהו. רבי נחמן אמר פעם, היה מישהו שאמר לו ש... שהוא לא יכול לבוא אליו לראש השנה. רבי נחמן אמר, ראש השנה שלי עולה על הכל. עולה על הכל. אין דבר גדול מזה. מה אומר לכם? להיות אצלי על ראש השנה, אין דבר גדול מזה. אין שום דבר שיותר חשוב מלבוא להיות פה בראש השנה. ואנשים היו באים לרבי נחמן, הם אומרים לו, תגיד לי... בחייו זה בחייו? בחייו, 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 בחייו. הוא לא דיבר להיות בקבר שלו באומן. הוא אמר להיות אצלי בראש השנה, לשמוע את התורה שאני מדבר, ולמה לבוא על קברי בראש השנה. טוב, שאני יכול לקדם אם הוא אמר, אז אמר. כי הוא אומר לך, כי אני נגיד, כי אתה לא מחויב למה שהוא אמר, מה הוא התכוון, מה זה, מה זה. בכל מקרה, ואז היו אנשים שהיו באים לשאול אותו שאלות, ואומרים לו, תראה, אני לא יכול לבוא אליך בראש השנה. למה לא יכול לבוא בראש השנה? אתה יודע, יש לי באות עם אשתי, יש לי כסף, ובדרך כלל זה היה באות עם אשתו. בדרך כלל, אתה יודע, אשתו לא מרשה שהוא יעזוב את הבית, ואין לו תקציב, והם גם היו עניים, ולא היה להם כסף בכלל. אז רבי נחמן היה אומר, אמר לו, עזוב, עזוב, אל תבוא. אז הוא אומר לו, מה, אתה לא רוצה שאני אבוא? הוא אומר לו, לא, אני לא רוצה שתבוא, אני רוצה שככה וככה, וככה וככה, ואתה צודק ונכון, אל תבוא. אז הוא אומר לו, לא, אבל אני רוצה לבוא. למרות שהוא חמור, כי אם אתה רוצה לבוא, אז תבוא, מה אתה רוצה ממנו? אם החלטת שאתה רוצה לבוא, אז תבוא. למה אתה צריך להגיד לו אני רוצה לבוא? מה, אני רוצה להגיד לך עוד לבוא? מה, לא אספיק לך משהו מאחר קודם? ואם זה לא אספיק לך... זה לא פתרון, לפתור את מה... הוא לא אמר אני רוצה פתרון לפתור את הקונפליקט איתה. הוא שאל אם לבוא או לא לבוא. תבין את ההבדל? אם הוא אומר, תראה, אני צריך עצה, איך להתנהג, אני אבוא בכל מקרה.
אני צריך לצער להתנהג עם אשתי, יגידו, קח עצה. אבל לא אמר לו, אני רוצה עצה. אמר לו, תראה, אני רוצה אם לבוא או לא לבוא. הוא אמר, אל תבוא. וכך חזר כמה פעמים, ואז רבי נחמן אמר לו, אני אוסר עליך לבוא אליי, אני לא מוכן שתבוא אליי, אני לא מוכן זה וזה וזה וזה, לא מוכן שתבוא אליי. אז אותו האיש הלך. ולא בא. אז רבי נחמן אמר להם, תראו את הטיפש הזה, הרי אני רוצה שהוא יבוא, ואני מאוד רוצה שהוא יבוא, אבל אמר לו, אל תבוא. עכשיו תתרכז, זה לא בדיוק דומה, זה לא בדיוק דומה לסיפור השני, זה לא אותו דבר. עכשיו, אבל הוא אומר, אני רוצה שהוא יבוא. עכשיו, למה אני לא אומר לו שיבוא? רבי נחמן אמר, יש עיקרון. למה יש את העיקרון הזה? זה גם שאלה. אבל האם יש עיקרון? רבי נחמן אמר, יש עיקרון. בדבר של מסירות נפש, אסור, לא אסור. בדבר של מסירות נפש, הצדיק אף פעם להגיד לך תעשה. מקום שאתה צריך למסור את נפשך, אף פעם הצדיק לא יגיד לך תעשה את זה. לא רק שהוא אף פעם לא יגיד לך תעשה את זה, הוא תמיד יגיד לך, אל תעשה את זה. לא יראני אדם וחי. לא תוכל, אין אפשרות, לא רוצה, תמיד. ואתה, למרות שאומר לך לא, אתה צריך כן. עוד פעם, כעיקרון, דבר של מסירות נפש, הצדיק יגיד לך לא, ואתה צריך כן. עכשיו, למה זה ככה? שאלה נוספת, זה שאלה בפני עצמה. באנלוגיה, אתה אומר למציאות, מציאות, אני רוצה להבין אותך, איך אתה מנסה להבין אותי? איזה גאווה יש בך? מה, אתה לא יודע את מקומך? אתה אף פעם לא תבין אותי, אסור לך לנסות להבין אותי. אם תבין אותי, אתה תשתגע. אם תבין אותי, אין לך דבר רע. אני לא רוצה שתבין אותי. המציאות מולך. ואתה צריך להגיד, רגע, למרות שהמציאות אומרת לי שהיא לא רוצה שאני אבין אותה, אני דווקא אבין אותה. גם אם היא דוחה אותי, אני בכל זאת אתעקש להבין אותה. אוקיי? עכשיו, מה שאני מנסה לומר, קודם כל ברמה העקרונית, זה שאני אומר למישהו משהו, זה עדיין לא אומר שאני מתכוון לזה. אני גם מתכוון לזה, אבל לא רק מתכוון לזה. אני הרבה פעמים רוצה שהוא מעצמו יראה את ההפך של הדבר. עכשיו, הרבה פעמים, גם בלימוד, בן אדם אומר משהו, ואני נגיד חושב שהוא צודק. אבל אני חושב שהוא לא מבין למה הוא צודק. בן אדם אומר משהו, ואני חושב שהוא צודק. ואני חושב שהוא לא מבין למה הוא צודק. אז מה אני עושה? אני אומר לו, מה פתאום? אתה לא צודק. ואני משכנע אותו שהוא לא צודק. מה פתאום? זה לא נכון. משכנע אותו שהוא צודק. למה? אני חושב שהוא צודק. כי אני רוצה שהוא יבין למה הוא צודק. לא שהוא כמו חמור יחשוב על זה, שהוא בעצמו יראה את הדבר. תמיד את הכוונה. זאת אומרת שלפעמים אני אומר לבן אדם משהו, ואני חושב הפוך, אבל אני רק רוצה שהוא יגלה את זה לבד, את הסיפור. וככל ש... ואפשר לראות את זה בהרבה מכן. עכשיו, עכשיו אני אגיד לך לגבי העניין הספציפי. העניין הספציפי, אני, אין לי עניין אישי עם אף אחד. אני בודק את עצמי לפי אותו רגע. האם זה תמיד אני בודק את עצמי לפי אותו רגע? זו שאלה אחרת. אבל ברמה העקרונית אני בודק את עצמי לפי אותו רגע. אני אומר, האם באותו רגע, האם אני רוצה אינטראקציה עם הבן אדם? כן או לא. עכשיו, אני אף פעם לא אומר לבן אדם, אני לא רוצה לראות אותך בשום תנאי. אין דבר כזה. טכנית אין דבר כזה, כי אם אני אגיד אני לא רוצה לראות אותך בשום תנאי, בשום תנאי לא רוצה לראות אותך, כי אם לא משנה מה תעשה אני לא רוצה לראות אותך, המשמעות של אני, תראה, יש אנשים שיכולים להעמיד פנים, להגיד אני לא רוצה לראות אותך בשום תנאי. כמו שאתמול היה בטלוויזיה, אחד שאמר, אני עד סוף חיי, אני לא אדפיס ספרים דרך הוצאה מסוימת, כי הם אחת, עד יום אותי ועד זה אני לא אדפיס שם ספרים, כאילו במוחלט. אז זה שקר, למה? כי בן אדם לא יכול להגיד באופן, בן אדם לא יכול לדבר באופן מוחלט על שום דבר. אין אפשרות לדבר באופן מוחלט על משהו. כי אם באמת היית מרגיש שאתה בשום פנים ואופן לא מוכן לראות את הבן אדם הזה, זה אומר שאתה שונא אותו בסינן שופית. ואם היית שונא אותו בסינן שופית, גם לא היית יודע שהוא קיים בכלל, גם לא היית רואה אותו גם אם הוא מגיע. אם נגיד אני, או מישהו, נגיד אני הייתי חווה מול מישהו, אני לא רוצה לראות אותו בשום תנאי, הוא היה יכול לבוא באופן חופשי, אפילו לא הייתי יודע שהוא שם. כי אם אני כל כך שונא אותו, אז אני אפילו לא יכול לחשוב עליו, אני אפילו לא יכול לחשוב עליו, איך אני יכול לראות אותו? אז הוא יכול לבוא, ואני לא רואה אותו, כמו אוויר. זאת אומרת, זה לא בלי שום תנאי. הכוונה, אני לא רוצה, תבין? ועכשיו הבן אדם בעצמו צריך לחשוב מה הוא צריך לעשות. תמיד יש איזה משהו שאם אז,
אבל למה אני לא אומר לבן אדם, אז למה אני לא אומר לבן אדם, אני לא רוצה אלא אם כן? כן, אני רוצה להגיד לו את זה. כי אני רוצה שהוא יבין את זה מעצמו, כי אם אני אגיד לו את ה... תקשיב, אם אתה רוצה אז, אז זה כבר לא מעניין אותי לראות אותו. זאת אומרת, כי לא נעשה פה השינוי הנצרף, אתה מבין? אז אני אומר לו, אני לא רוצה, אני כאילו אומר, בוא נראה אם אותו בן אדם הוא יהיה חכם להבין, להיות פיקח, להתבונן בתוכו, לנסות להבין את העניין, להשתנות, ואז כן, מבין? אבל זה לא... קיבלת תשובה לשאלה השנייה? כן. יפה. עכשיו, אני מסביר עוד פעם, ברמה העקרונית, אין אפשרות, שתהיה מודע לזה, שברמה העקרונית אין אפשרות להגיד, אני לא רוצה לראות מישהו בכל מקרה. כי בכל מקרה פירושו שנאה אינסופית, ושנאה אינסופית לא יכולה להיות קיימת. בצורה יחסית. אוקיי, אתה בן אמרת עכשיו? זאת אומרת, זאת אומרת, זאת אומרת... מה זה אומר, זה עליו עצמו גם ביתר? לא, אוקיי, עוד פעם, עוד פעם. אם אני אומר, אני לא רוצה לראות אותו, ב-100%, תגיד שאני אומר למישהו, אני לא אכפת לי מה תעשה, אני לא רוצה שתשב פה על הכיסא, ואם אני באמת חווה את זה, זה אומר שגם אם הוא יושב על הכיסא, אני לא אראה אותו. כי אני לא יכול להכיל בתוכי את המחשבה שרואה אותו על הכיסא. זאת אומרת, אם אני אומר למישהו, לא אכפת לי מה, אני לא רוצה לראות אותך פה בחדר, אם באמת הייתי מתכוון לזה, אז הוא יכול לבוא לפה חופשי. כי אני לא יכול לראות אותו, אם באמת לא הייתי מוכן בשום פנים אופן לראות אותו, אם בשום פנים אופן ב-100%, אז אני כבר לא יכול לדמיין שהוא פה. אם אני אפילו לא יכול לדמיין שהוא פה, תראה, אם אני יכול לדמיין שהוא פה, אז זה אומר שאני לא ב-100% לא רוצה אותו פה. אבל אתה יכול לדמיין משהו בכלל? אה? במצב הזה. אין אפשרות, אני יודע, ואין אפשרות, תראה, עוד פעם, כל מה שאני אומר לך, יש לו גם הפך. יש אפשרות, ואני יכול לדמיין משהו, ואותו לדמיין, ואותו לא לדמיין, יש הכל, בסדר? אבל זה כבר לא הגיוני. אני יכול להגיד לך, כן, אני יכול לא לרצות פה משהו, וגם אם הוא יישב פה, אני לא אראה אותו, ובו זמנית, המוח שלי ממשיך לעבוד רגיל, ואני רואה אותך ולא רואה מישהו אחר, בסדר? יפה. אבל זה משהו שהוא לא הגיוני, מה שאמרתי עכשיו. אז מצד השכל, אין אפשרות שאני, משהו אחד אני לא ארצה אותו ב-100%, ובו זמנית אני עדיין ארצה דברים אחרים באופן יחסי. אתה מבין? עכשיו, זה היה לגבי אותו סיטואציה ספציפית. עכשיו, אתה שאלת לגבי האם אין מצב של מורים רוחניים שאתה צריך לדחות את ההתנהגות שלהם בכל המחלה. אז קודם כל, אני אתן לך תשובה אחרת. אני מצפה לדוגמה, למשל, אחד סיפר לי, כן? הוא סיפר לי. כן. שהיה איזה מורה רוחני, שאמר לו כל התלמידים שלו... לא היה מורה רוחני, היה מישהו שהוא חשב שהוא מורה רוחני. כן, הוא חשב שהוא מורה רוחני. שבעיניו הוא היה מורה רוחני. שאמר לכל התלמידים שלו שהם צריכים להתאבל, לא נצא איזה מטוס וללכת לעבדון, ככה חלק מההתפרסות הרוחנית. אוקיי. בוא נניח, נגיד שאני מחר אגיד לך, תקשיב, אתה כחלק מההתפתחות הרוחנית שלך צריך להתאבד. נניח. מה אתה צריך לעשות עם זה? תשובה, אתה צריך לעשות עם זה בדיוק מה שאתה עושה, עם כל דבר אחר שאני אומר לך. אני, לפי מה שאני זוכר, בפרק הראשון, בעמוד הראשון, בכל ספר שאני כותב, אמרתי לך, כל מה שאני אומר לך, גם ההפך שלו נכון, אני אף פעם לא מתקבל, אני אמרתי לך בפירוש, אני אף פעם לא מתקבל למה שאני אומר, אני תמיד רוצה שתבין את מה שאני אומר, ודרכו תבין משהו שלא אמרתי לך, ואני לא אומר לך גם כן. אבל בעיקרון, אם אני אגיד לך, אתה צריך להתאבד, תראה, בדיוק כבר בבוקר היה דיון אחר שהתבוננתי בו, היה השוואה בין ההתבודדות של רבי נחמן לבין איך שהרבנים של ברסלב מציגים את ההתבודדות של רבי נחמן. עוד פעם, רבי נחמן בספר ליקוטי מוהר"ן כתב שצריך להתבודד, והוא כתב מה זה התבודדות בהסברים מסוימים, אבל הרבנים של ברסלב, רבני ברסלב במרכאות כפולות ומכופלות, הם עכשיו צריכים להסביר לתלמידים מה זה התבודדות. אז הם הסבירו את התלמידים מה זה התבודדות, אבל כמובן שההסבר רצה אחרת. רבי נחמן לדוגמה אמר שהתבודדות בשלמות, לגבי הקטע של להתבודד, רבי נחמן אמר התבודדות בשלמות זה שמרוב געגועים כמעט נפשך יוצאת, אתה כמעט עומד למות, זאת אומרת פיזי, מרוב שאתה רוצה להתאחד עם הבורא, הנשמה שלך עומדת למות. זה בשפה של רבי נחמן, הוא אומר עד כמעט שתהיה נשמתו קרובה לצאת מגופו.
אומרת שאם אתה לא הגעת לדרגה הזאת, אתה עוד לא, עוד לא, עוד לא, אף פעם עוד לא התפללת כמו שצריך. ורבי נחמן אמר, אין תפילת, ורבי נחמן ציטט את הציטוט של חז"ל שאמרו, אין תפילתו של אדם נשמעת, אלא אם כן משים, מה המשך? משים נפשו בכפו. מה זה משים נפשו בכפו? שהוא מאמר על החיים שלו. אתה מכיר את זה? אין תפילתו של אדם נשמעת, אלא אם כן משים נפשו בכפו. מה זה משים נפשו בכפו? שהוא מוכן להתאבד. זאת אומרת, אם אתה לא מוכן למות, אם אתה לא מוכן להאמר על החיים שלך, לא יקשיבו לתפילה. זאת אומרת, אתה צריך להיות כל כך לרצות את זה, שאתה מוכן למות למען זה. עכשיו, לא כשאתה מוכן למות למען זה, זה היה דיבור עדין של רבי נחמן, כי רבי נחמן אמר הרבה פעמים, רבי נחמן הרבה פעמים דיבר על ההתגלות כסוג של מוות. רבי נחמן אמר שעל ידי האחדות שבין הצדיקים, אתה יכול למסור את נפשך ממש כפשוטו, ממש, ואף על פי כן להישאר בחיים. זאת אומרת, במובן שלפעמים אתה צריך למסור את נפשך ממש, כאילו מה שכתוב שם, כאילו בדימוי, שאתה ממש צריך ללכת ולהתאבד. כאילו פיזית, להתאבד. עכשיו, לא רק להתאבד את הגוף, להרוג את התודעה שלך, שזה הרבה יותר קשה, הרבה יותר מסובך. עכשיו, לעומת זאת, עכשיו, רבי נחמן אמר, ומה יצא לך מזה שתשים את נפשך בכפך ו... ותהיה נשמתו. יום אחד מסופר שישבו עם רבי נחמן, רצו לאכול, ואז רבי נתן, התלמיד של רבי נחמן, אמר, רגע, אני עוד לא הספקתי להתפלל. אז רבי נחמן אמר לו, אוקיי, לך להתפלל. ואז התלמידים של רבי נחמן, אז רבי נחמן אמר, טוב, בוא נלך לאכול. אז התלמידים של רבי נחמן אמרו לו, מה, אתה לא מחכה לו? הוא הלך להתפלל, חכה שהוא יחזור. אז רבי נחמן אמר להם, מי אמר לכם שהוא יחזור? אולי הוא לא יחזור. מה אתם חושבים? מה, אתם ברור לכם שאם הוא יתפלל הוא יחזור? מה, ככה אתם חושבים עליו? הרי אם הוא באמת יתפלל, תפילה אמיתית, יכול להיות שהוא יחזור. אז איך אתם החלטתם שהוא יחזור? למה שנחכה לו? אולי הוא לא יחזור? אם היה ברור להם, טוב, הוא מתפלל והוא חוזר. לא, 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 לא. אם הוא יתפלל באמת, יכול להיות שהוא גם לא יחזור לאכול איתנו. אוקיי? במובן הזה. עכשיו, לעומת זאת, הרבני ברסלב, לעומת זאת, שהם... רגע, סליחה, מה רבי נחמן אמר שאתה מקבל בתמורה? אם אתה תתפלל בצורה כזאת, אז מה אתה אומר? אז רבי נחמן אמר, אז אתה תיכלל בין סוף, והנשמה תיכלל בבורא, והכל, ואתה תהפוך להיות מחויב המציאות. הוא הופך להיות מחויב, וכו' וכו' וכו'. עכשיו, באו רבנים... הנה, וזה בדיוק דוגמה טובה. באו רבנים שרלטנים, כתב ושאלת אותי, האם אין מורים רוחניים שאתה צריך לקבל מהם? אז הנה, בוא ננתח את זה לדוגמה. באו מורים, שאני עכשיו אגיד עליהם שהם שרלטנים, ואחר כך נראה איך אני חושב שצריך להתייחס אליהם. ראית? בדיוק היא נסתדר לנו. עכשיו, באו רבנים שרלטנים, שהם מונעים משיקולי כאלה ואחרים, והם הרי לא הבינו את מה שרבי נחמן אמר. למה הם לא הבינו את מה שהוא אמר? הסיבה פשוטה, כי הם לא יישמו את מה שהוא אמר. אם בן אדם היה מיישם ב-100% את מה שרבי נחמן אומר, אז הוא היה מבין למה רבי נחמן התכוון. עד שאתה עצמך לא הפכת להיות, עד שאתה עצמך לא יישמת את מה שכתוב, אז אתה גם לא יכול להבין למה הוא התכוון. אתה רק יכול להגיד, נראה לי שהוא התכוון או משהו כזה. אוקיי, עכשיו, ואז מה הם עשו? ואז הם אמרו, תראה, רבי נחמן לא התכוון כפשוטו. הוא התכוון להגיד שתתפלל, שככה אתה תראה שאלוהים שומר עליך, שככה לא יהיה לך תעבוד, כל מיני סיפורים גדולים. אבל הם, עכשיו, אבל הם לא הבינו בכלל את ה... מה זאת אומרת לא הבינו בכלל? הכוונה, אם אתה תפתח עכשיו את הטקסט, תגיד לו, רגע, אבל מה זה אומר שאני הופך להיות מחויב? איך אני הופך להיות מחויב? אתה יודע מזה, תשאל אותו. אבל הוא גם ייתן לך פירושים, הוא יגיד לך, כן, הכוונה כזאת, הכוונה כזאת. תגיד לו, רגע אחד, אתה עצמך הפכת להיות מחויב המציאות? אתה עצמך כבר נכללת בשורשך? אתה נכללת באלוהים? אפשר לבוא אליך? כי הוא יגיד, כן, אני עצמי נכללתי. רגע, אז למה אנחנו צריכים את רבי נחמן? יש אותך. הרי מה היה המעלה של רבי נחמן? שהוא זכה לזה. אבל אם עכשיו יבוא מישהו ויגיד, אני זכיתי לזה, אז למה אתה הולך לרבי נחמן? אז מה אכפת לך? למה אתה מלמד מה רבי נחמן אמר? תלמד מה אתה חושב. אתה מבין? אבל אתה לא יכול למצוא אפילו אחד מהם שיכול להגיד שהוא עצמו
יישם בשלמות ב-100% את מה שרבי נחמן אמר, ומאחר שהם לא מבינים מה הוא אמר, מאחר שהם לא יישמו את מה שהוא אמר, אז מביאים פירושים כאלה ואחרים. זה לצורך העניין נקרא הסוג של השרלטנות. עכשיו, ולמה הזכרתי לך את זה? לגבי הקטע של ההתאבד. בדיוק לגבי הקטע של ההתאבד. בדיוק יצא אותו דבר, אז תראה, כי רבי נחמן מצידו אמר שאתה צריך במסירות נפש, והוא דיבר הרבה על הנושא של מסירות, על, על מסירות נפש של הצער רבי נחמן, והכל כפשוטו, מסירות נפש, אמר מתאכזר על בנ... משחיר את פניו על בניו כעורב, מתאכזר למשפחתו וכו' וכו' וכו'. רבי נחמן אמר, אתה צריך, סתרי תורה לא מתקיימים, אלא במי שמשחיר את פניו על בניו כעורב, שהוא מגלה אכזריות על בניו. רבי נחמן עצמו נגיד, היה אכזרי כלפי הילדים שלו. אבל את אכזרי, לא שהוא הרביץ להם או משהו, דווקא רבי נחמן אמר, לא משנה, לא שהוא הרביץ להם משהו, אבל במובן של כאילו הוא היה סוג של ניתוק רגשי מולם. עכשיו, אותם רבני ברסלב, שראו שרבי נחמן כתב 1, 2, 3, הרי הם לא הבינו מה הוא כתב, אז הם לא תראו, הוא לא התכוון לזה, הוא פה, הוא שם, כל מיני סיפורים ועניינים, אוקיי? עכשיו, הם לצורך העניין, שרלטנים. עכשיו, מה, עכשיו, אתה שאלת אותי שאלה, האם לא יכול להיות מצב שיהיו מורים רוחניים, שרלטנים, שאתה צריך, שיש בהם תכונות רעות שאתה צריך להימנע מהם? תשובה, זה הכל קשקוש. למה זה הכל קשקוש? כי מי, מי המורה הרוחני הכי גדול בעולם שמרמה אותך? אתה. אתה מרמה את עצמך. ומלכתחילה, הרי ממה נובעת השאלה שלך? השאלה שלך נובעת ממחשבה שאומרת, מה אתה אומר? אתה לא יודע, האם לא יכול מורה רוחני שאני צריך לו להקשיב לו? בדברים מסוימים. עכשיו, השאלה הזאת עצמה נובעת ממרמה שאתה מרמה את עצמך. כי מי אמר בכלל שאתה צריך מורה רוחני? זאת אומרת, מה האמת? האמת היא שאתה אמור לא ללכת לשום מורה רוחני, להתעלם מכל המורים הרוחניים, ולקחת אחריות מלאה לחייך, ולהגיד, אני בכבודי ובעצמי ממש רוצה להבין כל דבר על בוריו. אבל אם אתה בא בגישה כזאת, שאתה אומר, אני עצמי לא מכיר בשום מורה רוחני, לא מכיר בשום אמונות, בשום דבר, אני עצמי רוצה ב-100% להבין כל דבר. אז במילה, מה זה מורה רוחני? זה כמו שאתה הולך לגוגל ואתה מחפש משהו. אתה יכול לעשות את מה שהוא אמר, אתה יכול לעשות את מה שהוא אמר, אבל אתה צריך לקחת אחריות מלאה לבדוק כל דבר. עכשיו, ואז במילה אין שאלה, האם יש דברים שאני לא צריך להאמין לו? לא, אין שום דבר שאתה צריך להאמין לו. לא רק שאין שום דבר, אתה צריך לא להאמין לו בשום דבר, אתה צריך כל דבר שהוא אומר לבדוק. עכשיו, עוד פעם, מצד שני, אם יש התנהגות בעיניך שנראית לך כלא הגיונית, אתה לא אמור לא להאמין לו, אתה אמור ללמוד אותה כמו שאתה לומד כל דבר. כמו שאם עכשיו אתה הולך ברחוב ואתה רואה מישהו עושה משהו, אתה צריך להבין את זה, להתבונן, מה הסיבה, מה השכל, מה פה, מה פה, מה פה, למה אני חושב ככה, למה אני חושב אחרת, למה זה מפריע לי, את כל הסיפור, אותו דבר עליו. זאת אומרת, עוד פעם, אם כשבן אדם, אם בן אדם בא מנקודת מוצא שהוא המורה הרוחני של עצמו, שהוא המורה הרוחני של עצמו, אז במילא לא תהיה לו את השאלה הזאת, כי איזה שאלה מטופשת זאת בכלל? למה מלכתחילה בכלל חשבת שצריך להאמין לו? אתה לא צריך להאמין לו בשום דבר, נבין? אבל מאחר שהבן אדם מרמה את עצמו ולא רוצה לקחת אחריות, אז מה שהוא עושה, הוא מנסה לגלגל אחריות על מישהו אחר. הוא אומר, לא, יש לי מורה רוחני, אני מאמין לו. אז ברגע שהוא מתחיל להאמין לו, הוא אומר, רגע, למה יש דברים שהוא עושה שלא נראים לי? נבין? אבל מלכתחילה בכלל אתה לא צריך להאמין לו בשום דבר. עכשיו, הרעיון הוא שגם אם אתה מורה רוחני, אתה גם לא צריך להאמין לעצמך. כי גם להאמין לעצמך, גם זה נקרא להאמין למורה רוחני. תמיד, זאת אומרת, אתה צריך להגיע למצב שכל מחשבה שעוברת לך בראש, אתה בודק אותה, חוקר אותה וכו' וכו', עד שאתה אפילו לא מאמין לעצמך. ואם לא תאמין לצעת אחד, אז מה יקרה? אז אולי פעם אחת תדע מה האמת. אולי פעם אחת תראה, אם לא תאמין לשום דבר, אז בסופו של דבר, אתה אולי תגיע למשהו שהוא נכון ושלא צריך להאמין לו. ואז אתה בודק, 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 כל דבר אתה מטיל בספק, עד שבסוף אתה תגיע למשהו, או שזה יימשך לנצח,
אני אומר שבסוף זה ייפסק, רב שלי, גם אם זה יימשך לנצח זה גם ייקח שזה ייפסק, כי כשאתה תראה שזה נמשך לנצח אתה בעצם תפסיק. אז במילה אתה תגיע לה, מה שישאר לך בסוף זה, זה המחויב, כי אתה תבין שאי אפשר יותר לתת לזה ספק. עכשיו תגיד לי מה הבנת מכל מה שדיברנו. קודם כל, האם קיבלת תשובה לשתי השאלות שלך, שאתה שאלת? כן. אוקיי, מה הבנת? הבנתי, אני מסכם את זה. תביא לי בבקשה את זה, שיש פה. כן, דבר. דבר ראשון, שבן אדם מבקר, הוא רואה דברים שליליים על מישהו, מורה או אחר, אז צריך לבדוק אם זה לא, אם זה לא משקף משהו שלילי שקיים אצלו. לא, האם זה לא משקף, זה תמיד משקף. וגם אם אתה לא רואה את החיסרון הזה, בכל מקרה יש אותו בך. אין שום חיסרון בעולם שאין אותו בך. זה קודם כל תתחיל בנקודת ההתחלה. אין אפילו מחלת נפש אחת שאתה לא חולה בה. אין גם שום... לא, מה זה לראות האם זה לא משקף? לראות איך זה משקף. לא לראות האם זה משקף, זה משקף. רק השאלה אם אתה רואה את זה. עכשיו, לפני כמה דקות. אוקיי. הייתה טענה פה. נטענה טענה שומעת. טענה של רבי ברסלב שרלטנים. כמו כל אחד אחר. אז זה אומר שגם... שאני? אני פחות. אולי אני יותר, אולי אני פחות. לא, אבל הבסיס אומר... אני הכל תמיד. שמה שאתה טוען כלפי מישהו זה גם קיים אצלך. אבל אני אומר לך יותר מזה. גם שאני לא טוען כלפי מישהו אני כזה. תמיד, הכל. אתה רוצה שנסביר לך במה אני שרלטן? נסביר לך. זה יותר פשוט מה שנדמה לך. בהיבט מסוים, אני הכי שרלטן בעולם. למה? כי מצד האמת המוחלטת, אין הבדל בין דבר להיפוכו, וכל מה שאני מדבר איתך זה כאילו שיש הבדל בין דבר להיפוכו. אז אני האם אמא של השרלטנים עכשיו, למה אני יותר גרוע מהם? כי הם אפילו לא יודעים שאין הבדל. אני יודע שאין הבדל, ובכל זאת אני אומר שיש הבדל. הם שאומרים לך, תעשה ככה או אחרת, הם שרלטנים. למה? כי זה לא מביא לך תועלת. אבל הם פחות שרלטנים, כי הם לא יודעים שזה לא מביא לך תועלת. אני מבין שאין הבדל בין דבר להיפוכו, ובכל זאת אני אומר לך שיש הבדל בין דבר להיפוכו. אבל למה אני כל כך שרלטן? כי פגשתי שרלטן כמוך, שהוא מאמין לשרלטנות שבתוכו. אז מה אני יכול לעשות? אתה לא מבין, אני אומר לך את האמת, אתה לא מבין. אז אני אומר, טוב, הוא שרלטן, תהיה שרלטן איתו ביוחד. כאילו, אם לא היית שרלטן, אז לא היה אפשר לרמות אותך. הבנת מה אני אומר? איך אם לא היה שרלטן? אם אתה לא היית שרלטן, לא היה אפשר לרמות אותך. אם אתה לא היית משקר את עצמך, לא היה אפשר לשקר אותך. זאת אומרת, אני מדבר איתך בשפה של דבר מפוכו, שזה סוג של שרלטנות, סוג של, זה לא באמת שרלטנות. גם מה שאני אומר עכשיו זה שרלטנות אפילו. כי גם להגיד לך שאני שרלטן, גם זה שרלטנות. למה? כי האמת היא שאין הבדל בדבר מפוכו, אז אני גם לא יכול להיות שרלטן. אז אפילו שאני אומר לך שאני שרלטן, כי אני מבדיל בדבר מפוכו, זה עצמה שרלטנות. כי מצד האמת אין הבדל, אין הבדל בשרלטן ובשרלטן. אבל מה שאני בא להגיד, מאחר שאני, אני כאילו מסרק את המשחק שלך. אני מרמה כמה שאתה מרמה. תרמה יותר, אני ארמה אותך יותר, כדי לעזור לך. תהיה לי שמת, אני ארמה אותך פחות, כי לא צריך, כי אתה לא חולה. אוקיי, תמשיך. אז אפשר להגיד בצורה... אפשר להגיד בצורה חד משמעית, שמה שאתה רואה שלילה אצל ה... אצל האחר, אצל דבר מסוים, זה נמצא אצלך. זה לא מה שאתה רואה שלילה אצל האחר, באופן עקרוני, כל דבר שאתה רואה אצל האחר, גם טוב גם רע, יש אותו אצל עצמך. אם אתה רוצה לדייק עוד יותר, לא כל דבר שאתה רואה אצל האחר, כל דבר שקיים יש אותו גם אצלך. לך, שב נייר, תדמיין את כל התכונות הרעות שיש, תחפש איפה אתה כזה, תחפש את כל התכונות הטובות שיש, תבדוק איפה אתה כזה. מאוד פשוט, קח את כל התכונות הטובות שיש בעולם, קח את כל התכונות הטובות שיש בעולם, תבדוק איפה אתה כזה. הבנתי. זה יסוד אחד. ממילא שבן אדם נגיד, הוא רוצה לבקר את ה... לבקר מישהו, משהו, צריך לבדוק איפה זה נמצא אצלו. תבין משהו, אם אתה רואה ברחוב פושע, אתה אומר, תראה את הפושע הזה, תלמד משהו, אם אתה עכשיו ברחוב הולך, רואה רוצח. איזה רוצח זה, תראה את הרוצח הזה.
עכשיו, אם באותו רגע שאמרת איזה פושע או איזה רוצח הוא, אם באותו רגע לא חווית והרגשת שאתה עצמך גם רוצח כמוהו, אז באותו רגע הרגשת רע מזה שלא הרגשת שאתה רוצח כמוהו. למה? כי אתה חווית חיסרון שאתה חסר אותו. אם אתה אומר איזה רוצח הוא, ובתוכך אתה חווה אני בכלל לא פושע, ובעצם אומר שאתה חווה חיסרון. כי באותו רגע אתה אומר, רגע, ולמה אני לא פושע? מה, אני לא פושע? מה, אני לא גם פושע? אתה מבין? עוד פעם, מהיבט מסוים... לא רוצים. מהיבט מסוים, אם אתה תחווה שאתה פושע כמוהו, אתה תחווה חיסרון? לא, כי פושע זה רע. מהיבט מסוים, אם אתה תחווה שאתה לא פושע, אתה גם תחווה חיסרון. כי יש גם בלהיות פושע זה טוב. אתה מבין את הכוונה? לכן, זה לאו דווקא, אני אומר באופן עקרוני, כל דבר בעולם שאתה רואה, אתה צריך לראות איפה אתה כזה. כי אם אתה לא תראה איפה אתה כזה, אתה בעצם חווה חוסר שלמות. אז דיברנו, אבל צריך לראות כאילו אם זה לא מייצג בהקשר לנושא שלנו, אם זה לא מייצג משהו שאתה רוצה, שאתה מפחד לגלות אותו. אתה אומר את זה כדי לחפות על איזה חיסרון שאתה מפחד ממנו, או אז מתי הביקורת היא מוצדקת? אולי אף על פי שאתה יודע, אתה מודע ב... הביקורת היא מוצדקת רק אם אתה מודע לכל ההיבטים שלה. מהיבט מסוים אין שום ביקורת מוצדקת, כי גם אתה כזה. לא, ובכל זאת... מהעוד היבט אין שום ביקורת מוצדקת, כי שום תלונה לא מוצדקת. כי הכל טוב באופן מוחלט. אבל... או לא משנה באופן מוחלט. אבל הביקורת מוצדקת רק כשאתה עצמך מבין איך אתה עצמך כמו זה שאתה מדבר עליו. ולמה אף על פי כן זה לא משנה. ולמה זה גם טוב. לא, אף על פי כן משנה, אם זה לא משנה, אתה תבקר. אף על פי כן זה לא משנה. אם זה לא משנה, אתה לא תבקר. לא. אם אתה חושב שזה משנה, אתה מעביר עליו ביקורת, אתה לא מעביר ביקורת טובה. אתה צריך להבין שזה לא משנה, ועכשיו להעביר עליו ביקורת. אני מסביר לך שביקורת... תראה, אם הכל אחד, למה שתיים? זה שאלה אחרת. לא, אבל בספר הרגיל של השני, אם אתה מעביר על מישהו ביקורת בלי שאתה רואה איפה אתה עצמך כזה, הביקורת שלך לא טובה. אם אתה מעביר על מישהו ביקורת בלי שאתה רואה למה הוא טוב במה שהוא עושה, הביקורת לא טובה. אם אתה מעביר על מישהו ביקורת בלי להבין למה זה לא משנה מה שהוא עושה, הביקורת לא טובה. הביקורת שלך טובה רק כאשר אתה רואה איפה הוא, איפה אתה בדיוק כמוהו, איפה אתה לא רק בדיוק כמוהו, איפה אתה הרבה יותר גרוע ממנו. לא רק איפה אתה עמדו יותר גרוע ממנו, למה אתה גרוע ממנו פי אין סוף? אתה יכול להעביר ביקורת על בן אדם, רק כאשר אתה רואה איפה אתה כמוהו, איפה אתה גרוע פי אין סוף, לא פחות אחד, פי אין סוף אתה גרוע ממנו, אולי אין סוף פחות אחד. למה אתה פי אין סוף, או פי אין סוף פחות אחד גרוע ממנו, ולמה זה בכלל לא משנה, ולמה זה בכלל טוב באופן אין סופי מה שהוא עושה, ועכשיו תעביר על הביקורת. אם אני אבין את זה, אולי אני אוכל לבטל אותו. מה אתה אומר? אומר, אם אני אבין את זה. יכול להיות. יכול להיות. עכשיו אני אגיד לך את ההפך. מה ההפך? ההפך, יש לי הפך לבוא. עכשיו, ביקורת היא לא ראויה, אלא אם כן אתה מבין ב-100% למה אתה גרוע פי אין סוף ממנו, באותו דבר ספציפי, לא בדברים אחרים, לא, באותו דבר ספציפי. מה הוא לא בסדר? איפה אתה בדיוק באותו דבר לא בסדר? בדיוק אותו דבר. לא, אני פחות גרוע, לא, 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 אתה גרוע בדיוק כמוהו, פי את סוף ממנו, וזה בכלל לא משנה שזה גרוע, וזה בכלל טוב שזה גרוע, ואף על פי כן אתה רוצה להעיר לו. ואם אתה לא עושה את זה, אתה בבעיה מאוד חמורה. עכשיו, אותו, מה ההפך של זה? ההפך של זה אומר, יש לזה כמה הפכים. ההפך הראשון אומר, שגם כשאתה מפרגן למישהו, מה ההפך של ביקורת? לשבח מישהו. כל פעם שאתה משבח מישהו, זה לא מספיק טוב, אלא אם כן אתה רואה איפה אתה כמוהו, איפה אתה טוב, פי 100 מיליון ממנו, לא פי 100 מיליון, פי אין סוף ממנו. אתה צריך להגיד שאתה משבח מישהו שהוא חכם, יפה, מוכשר. השבח שלך הוא ביזוי. אתה צריך לשבח אותו רק אם אתה מבין איפה אתה עצמך כמוהו, איפה אתה עצמך טוב, פי אין סוף ממנו, ולמה זה בכלל לא משנה שאתה טוב כמוהו, ולמה זה בכלל גרוע שאתה, למה הדבר הטוב שאתה רואה בו הוא בכלל גרוע? עכשיו אתה יכול לשבח אותו.
אתה הבנת את ההפך של זה? לא, זה מתויק, אבל ביחד. אני אסביר את הבעיה. עוד פעם, יש, אתה רואה מישהו שעושה משהו טוב, יש מישהו שאתה רואה שעושה משהו על רע, אתה מעביר ביקורת, על טוב אתה מפרגן. עכשיו תסתכל. עכשיו יש פה כמה דברים. ביקורת היא מושלמת רק כאשר אתה רואה איפה אתה רק כמוהו, באופן אינסופי, למה הדבר הרע הוא בכלל טוב בתוך אינסופי, ולמה הרע הזה הוא בכלל לא משנה, ועכשיו תעביר עליו ביקורת. רק אחרי שהשתכנעת, למה הדבר הרע שאתה חושב הוא טוב בתוך אינסופי, רק עכשיו תעביר עליו ביקורת. ולהפך, אם אתה רואה מישהו שעושה משהו טוב ואתה רוצה לפרגן לו, הפרגון יהיה מושלם רק ברגע שאתה תראה למה אתה כמוהו, למה אתה טוב פי אינסוף ממנו, ולמה הדבר הטוב הזה הוא בכלל רע ברע אינסופי, ועכשיו אתה יכול לפרגן לו. אתה הבנת מה אמרתי? אתה מסוגל לחזור? זה לא מסובך. למה אתה כמוהו? למה אתה פי אינסוף ממנו? למה אתה פי אינסוף ממנו? למה הדבר עצמו? הוא ההפך שלו. ההפך של מה שאתה שופט אותו. כן, וזה לא משנה. נכון, ועכשיו אתה יכול להגיד לו מה שאתה רוצה. ועכשיו תפרגן לו או תעביר לו לפרגן. עכשיו, מה עכשיו? כל מה שאמרתי יש לו עוד הפך. עוד פעם, אני הבאתי על ביקורת ועל פרגון, ועכשיו יש לזה עצמו היפוך. מה ההיפוך? ההיפוך הוא כזה. ההיפוך הוא כזה. ביקורת היא טובה. רק בתנאי אחד, עכשיו נביא את ההפך. כשאתה מסתכל על הבן אדם ואתה מבין למה אתה לא כמוהו, למה אתה אפילו לא טיפה אחת כמוהו, ולמה אתה טוב בטוב אינסופי, ולמה הוא רע ברע אינסופי, ועכשיו אתה יכול להעביר עליו ביקורת. קודם אני אמרתי שאתה לא יכול להעביר עליו ביקורת, אלא אם כן אתה רואה שאתה כמוהו ושאתה גרוע פי אינסוף ממנו. עכשיו אני אגיד הפוך, אתה לא יכול להעביר על בן אדם ביקורת, אלא אם כן אתה רואה שאתה לא כמוהו, אלא אם כן אתה רואה שאתה טוב ביחס אליו, אבל אתה צריך לבדוק, אתה לא צריך לחפש איפה אתה כמוהו ולמה אתה גרוע פי אינסוף ממנו, אתה צריך לבדוק איפה אתה לא כמוהו, ולוודא שאתה אפילו לא טיפה כחוט השערה כמוהו. זאת אומרת, מספיק שאתה אפילו טיפה אחת כמוהו, אתה לא יכול להעביר עליו ביקורת. אתה צריך להגיע למצב שאתה מוודא שאתה אפילו כחוט השערה, אפילו שאפילו אין לך את הפוטנציאל להיות כמוהו. אני אגיד לך יותר מזה, אם אתה חושב על מישהו שהוא רע כי הוא גנב, נגיד, שרלטן, משהו, אסור לך להעביר עליו ביקורת בשום מקרה. למה? כי אם אתה חושב שהוא רע בגלל משהו, זה אומר שאתה מסוגל להבין את המשהו הזה. אם אתה מבין את המשהו הזה, זה אומר שיש לך בתוך אחת הפוטנציאל להיות כמו. אם יש לך את הפוטנציאל להיות כמו, זה אומר שאתה עצמך לא נקי. אז אם אתה לא נקי, יש לך מעביר עליו ביקורת. עוד פעם, אם אתה רואה מישהו שעושה משהו, עכשיו, אם אתה מבין מה הוא עושה, זה אומר שאתה מסוגל לחשוב שאתה כמו. כאילו, כי אם לא היית בכלל, אם לא היה בתוכך אפילו את האופציה להיות כמו, אז לא היית אפילו מסוגל לחשוב על מה זה אומר. ואם אתה לא מסוגל לחשוב על מה זה אומר, אז איך אתה יכול לראות שהוא לא בסדר? ולכן, אתה לא יכול להעביר עליו ביקורת, כי גם אתה כמו. ולכן אני אומר שזה, שאתה לא יכול להעביר על בן אדם ביקורת, אלא אם כן אתה לא מבין מה הוא עשה. רק שלא תבין מה הוא עשה, שזה בעצם אומר שאפילו פוטנציאל להיות כמוה אין לך, רק עכשיו אתה יכול להעביר עליו ביקורת. רק שלא תבין במה הוא לא... הבן אדם אומר, הוא לא בסדר. רק שלא תבין מה אמרת, רק עכשיו אתה יכול להעביר עליו ביקורת. כי אם אתה מבין למה הוא לא בסדר, זה אומר שגם אתה לא בסדר כמוה, לפחות בפוטנציאל. עכשיו, השאלה היותר מעניינת, זה למה בכלל מלכתחילה דיברנו על כל הנושא הזה. בוא תנסה להבין מזה משהו. אנחנו בכלל עכשיו דיברנו על איזה נושא, נכון? דיברנו על נושא מורה כזה, מורה אחר, אמר ככה, להאמין לו, לא להאמין לו, כל מיני סיפור מדהים. השאלה היא בעצם, למה בכלל דיברנו על זה? זאת אומרת, מה אתה יכול ללמוד לגבי עצמך, בעצם זה שעניין אותך מה שדיברתי. עוד פעם, אני טוען, ודרך אגב אני כבר אמרתי לך גם את התשובה בסוף, רק נראה אם אתה תחבר דבר לדבר. אני אומר שאתה צריך לבדוק למה בכלל עניין אותך כל הדו-שיח הזה.
כאילו, מה זה אומר עליך? עכשיו, תתרכז. אל תסתכל על זה, אל תסתכל על זה מההיבט שאני אמרתי את זה, ומעניין אותך לשמוע מה אני אמרתי, לא מההיבט הזה. תחשוב שעכשיו יש מישהו ברחוב שמדבר על הנושא הזה, ואת אומר, אני רוצה לשמוע מה הוא אומר. למה זה מעניין אותך לשמוע את הנושא הזה? למה חשוב לך לדעת אם יש מורה כזה, אם יש מורה כזה, למה אמרו, למה הוא ראה חיסרון כזה, למה חשוב לך לבדוק, למה חשוב לך להבין איזה חיסרון זה ראה, איזה... כאילו, עכשיו אתה יכול להגיד, כן, אני רוצה להבין את המציאות, כן, כן, אבל למה דווקא זה? אם עכשיו נגיד, הילדה שלך אמרה, על הילד שלך הוא הרביץ לי. גם שם חשוב לך לבדוק, למה אם ראה את זה ככה, למה אם ראה את זה אחרת? פחות חשוב לך לבדוק. נכון. יפה. זאת אומרת שפה היה לך יותר חשוב לבדוק. נכון. ומה זה אומר עליך? כי באמת בשאלה הזאת, לי אין לי תשובה ברורה לעצמי. אני באופן אישי. עכשיו, תנסה להתבונן. אין לך תשובה ברורה לעצמך, אבל מה זה אומר עליך שאין לך תשובה ברורה לעצמך? כשבן אדם אומר, אין לי תשובה ברורה לעצמי, זה בעצם אומר שיש לו שאלה לא פתורה. מה זה אומר עליך שיש לך שאלה לא פתורה לגבי הנושא הזה באופן כללי? מה זה אומר? מה אתה חושב שזה אומר? יש משהו ספציפי שאני חותר אליו. ואני גם אמרתי לך אותו גם קודם, אמרתי לך אותו, רק נראה ואתה צריך לחבר את הדברים. לא, לא נתיב, מה הכיוון האחר? תראה, אנחנו דיברנו... אה? לאיזה כיוון כיוון? תראה, אנחנו דיברנו על נושא מסוים. אנחנו דיברנו על עניין שיש אנשים שיש להם תלונות על מורה כלשהו ולמה ככה ולמה למה. עכשיו השאלה המעניינת זה למה זה מעניין אותך? באמת, עכשיו אתה יכול להביא הרבה תרוצים, הנה ועכשיו אתה גם אומר, אז טוב, למה זה מעניין אותי? כי אני רוצה זה וכי אני רוצה זה, כן, אבל יש משהו שאתה מחפה עליו. הנה, בדיוק עכשיו דוגמה. עכשיו אני אשאל אותך, תתרכז טוב טוב, הרי קודם אמרתי לך, כל אחד מביא חיסרון. כי הוא מנסה להסתיר על משהו אחר. אז אני עכשיו אומר לך, בוא תנסה לבדוק מה החיסרון האמיתי, או עכשיו תראה, אני אשאל לך, למה זה מעניין אותך? למה בכלל מעניין אותך הנושא הזה? רוצה להביא, ככה, תבדוק, אבל יש משהו פנימי יותר שאתה לא אומר אותו לעצמך, שאתה מנסה להסתיר עליו, שאתה כאילו מביא תירוצים כי אתה מסתיר עליו. בהתייחס לשאלה למה זה מעניין אותי? כן, למה זה מעניין אותך? תשובה, זה מעניין אותי כי... אתה... אני יכול להגיד מה מידת... אתה, תקשיב שנייה, אתה לפני שהתחלנו את הדו-שיח הזה, אתה שאלת אותי במה אני חושב שאתה יכול להתקדם, נכון? נכון. אז הנה עכשיו אנחנו נמצא מה אתה יכול להתקדם. אנחנו נחשוף את מה שאתה לא רוצה לראות, לא מה שאתה לא רוצה לראות, את מה שקשה לך לראות, שאתה יודע אותו, ונסוף אותו. אם זה יערוג אותך, זה יערוג אותך. כן. עכשיו, על כל דבר, עכשיו, על כל דבר שתגיד שזה עניין אותך, אני אגיד לך, רגע, אם עניין אותך באופן כללי להבין את הנושא הזה, למה זה לא עניין אותך לסיטואציות אחרות? כאילו, מה, יש פה שורש יותר פנימי בסיפור הזה? אני יכול להגיד למשל שזה מבטא אצלי מה מידת ההתמסרות, מה מידת או גבולות ההתמסרות שלי. יפה, עכשיו לתכנים, לדרך, להבנות. יפה, יפה, עכשיו בוא תבדוק מה זה עצמו אומר, מה זה עצמו אומר. זה עצמו צורה. מה אתה מסתיר בצורה הזאת? מה יש מאחורי המשפט? עכשיו אתה אמרת משהו, נכון? כן. מה יש לפניו? הוא עצמו, מה? הוא עצמו נובע. כי המשפט הזה עצמו נובע ממשהו אחר, פנימי יותר. הבנת מה אמרתי? כן. למה אני לא... אתה אמרת שאתה חשוב לך הנושא הזה, אחד מהסיבות, כדי לדעת עד כמה אתה רוצה להתמסר למה שאני מלמד, או
משהו כזה? כן, כן. יפה. מה עומד מאחורי זה? מה יש מתחת לזה? יכול להיות שמציק לי זה שאני לא מספיק מסוג לזה? לא, מאחורי זה יש... נכון, אבל עכשיו אתה תתחיל לחזור על עצמך. עכשיו אתה תתחיל להגיד את אותו דבר ומילים שונות. לא, תגיד מה יש לפני זה. מה יש פנימה יותר. אתה רוצה רמז? אתה שאלת אותי קודם, אם בן אדם רואה חסרונות באיזה מורה רוחני או באיזה מורה, מה הוא צריך לעשות? אז מה אמרתי לך? שממה השאלה הזאת נובעת? מה הוא צריך לעשות? למה בן אדם אכפת לו אם יש למורה חסרונות או לא? מה הסיפור? כי הוא עוד לא החליט שהוא לוקח אחריות על עצמו ושהוא בכוחות עצמו צריך להבין הכל. אז בגלל שהוא מנסה להתעלות במשהו אחר, אז משום זה עכשיו הוא מנסה להגיד, רגע, הדבר הזה שאני נתלה בו הוא כרצוני או לא כרצוני? הוא מוצא חן בין, לא מוצא חן בין. זאת אומרת, הוא מנסה להישאל על איזה קרית. אז הוא אומר, רגע, קרית נוחה לי, הקרית לא נוחה לי. אבל זה לא בסדר. כי אם אתה באמת רציני, אתה צריך לישון בלי קרית. אתה צריך שיהיה לך נוח בלי קשר לקרית. אתה צריך לגרום לך שלך יהיה נוח תמיד, להיות שאתה עצמך המורה הרוחני בכלל. זאת אומרת, עצם זה שאתה מתחיל לישון לגמור, ככה או ככה, זו אומר שמקור הכוח בחוץ. וכל מיני אומר, רגע, אלוהים עושה את המציאות טובה או רעה, מה אכפת לך? אתה תבדוק מה איתך. אתה תחליט אם המציאות שלך טובה או רעה, לא אלוהים. זה בדיוק אותו דבר. כמו להגיד, רגע, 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 איזה יום יש היום? איזה חיים יש לי? אלוהים עשה לי חיים טובים או רעים? זה בדיוק כמו לשאול, האם אני, המורה הזה, אני אוהב אותו או לא אוהב אותו? או יש לו התנהגות טובה או התנהגות רעה? מה אכפת לך מה ההתנהגות שלו? כאילו, מה אכפת לך? פשוט קח אחריות. אתה תחליט אם אתה מרגיש טוב או רע. אז אם אני אומר, באנלוגיה, עוד פעם, אם אתה מחליט אם אתה מרגיש טוב או רע, אז זה כבר לא אכפת לך אם אלוהים הוא טוב או רע. כי למי אכפת אם אלוהים טוב או רע? למה אני שרגע, אלוהים הוא טוב? אלוהים הוא רע? אלוהים הוא חכם? אלוהים הוא טיפש? למה בן אדם שואל את השאלות האלה? למה בן אדם שואל, המציאות הגיונית? המציאות לא הגיונית? מה אכפת לך אם היא הגיונית או לא? מה הזין לך? מה זאת אומרת, מה זין אני? כי זה משפיע עליי אם היא הגיונית או לא. כי אני אתייחס אליה אחרת אם היא הגיונית או לא. כי אם היא טובה אני אתייחס אליה. אבל מה אכפת לך? למה זין לך? כי מה האידיאל? האידיאל אומר, לא אכפת לי במציאות הגיונית או אם טיפשה. לא אכפת לי אם היא טובה או רע. אני אחליט אם יהיה לי טוב או רע. אני בן אדם יודע להחליט אם יהיה לו טוב או רע, אז זה כבר לא אכפת לו במציאות אם אלוהים טוב, אם אלוהים רע, אם אלוהים אוהב אותו, אם אלוהים שונא אותו, זה לא משנה לו בכלל. נגיד בן אדם קם בבוקר אומר, רגע, המציאות אוהבת אותי, אולי היא שונאת אותי, אולי עשיתי חטא, אולי אני מתנקם בי, אולי עשו לי עין הרע. עכשיו, מה זה מייצג? זה מייצג שהבן אדם לא לקח אחריות. כי אם אתה לוקח אחריות, אתה אומר, מה אכפת לי עכשיו אם אלוהים אוהב אותי ושונא אותי? אני אחליט מה יהיה איתי. אני אחליט אם יהיה לי טוב, אני אחליט אם יהיה לי רע, אני אחליט אם זה כרצוני, אני אחליט אם זה לא כרצוני. תבין? תבין את הכוונה? אותו התהליך הזה של החוסר קבלת אחריות משתקף בנושא הזה של מורה רוחני. מה הוא משתקף? רגע, הוא טוב? הוא לא טוב? איך תחיל הוא טוב או לא טוב? אתה רוצה להבין את עצמך? קח אחריות. לא אכפת חיים הוא טוב או לא טוב. מה זה נלחם? מה הוא עושה בכלל? יכול להיות שהוא פושע, יכול להיות שהוא צדיק. מה זה נלחם אבל בכלל? מה זה אכפת לך? מה הוא? אתה החלטת שאתה רוצה להבין את המציאות? אתה עכשיו 24 שעות אומר, אני רוצה להבין את המציאות. עכשיו, אתה חושב שאם תדבר איתו, אתה יכול להבין את המציאות יותר, לך תדבר איתו. וזה הכל. זה הכל. אבל המקור הכוח הוא בתוכך, לא בתוכו. אם אתה בראש שלך, עכשיו, למה זה עניין אותך השיחה הזאת?
כי אתה בראש שלך לא מספיק אמיץ להגיד, אני לוקח אחריות על חיי. זאת אומרת, אני מצפה, אוקיי, מה אתה מבין עד כאן? מה אתה חושב שאני הולך להגיד יותר נכון? הכיוון של הדברית, אני מבין, זה לא מספיק חד בי גם, אני חושבת, אבל מה שאני חושב שיודעים, כאילו זה, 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 זה בעצם הבסיס הזאת שלי, והבסיס, שהבסיס שלו זה אותו בסיס. זה גם, מה הבסיס? אם אין נטילת האחריות האמיתית ביחס ל... למשמעות של החיים שלי, או מי מחליט לי, מי קובע לי מה נכון, מה לא נכון, מה רוצים, מה לא רוצים. בעצם, אני מחליט, או יש כל מיני דברים חיצוניים. נכון. בכלל דברים חיצוניים, זה גם מורה. נכון, נכון. אז כבר גם אני בתחושה שלו עדיין. נכון. זה לא משנה אם אני מגיב ככה או מגיב ככה, עדיין. דרך אגב. אתה תלות או אתה תלות. דרך אגב, זאת אחת הסיבות שהיה לי יותר קל ללמוד מרבי נחמן. תראה, לך או למישהו יש קושיות על ההתנהגות שלי. עכשיו, תראה לעצמך כמה קושיות היה לרבי נחמן, כי רבי נחמן בכלל היה דתי. אתה מבין? הנה, זו דוגמה גם טובה. זו דוגמה טובה, כי מבחינתי רבי נחמן היה דתי במובן שרלטני. זאת אומרת, הוא לא באמת היה דתי, אבל הוא היה דתי כאילו לא, הוא לא באמת חשב, זה רק אני חושב שהוא היה דתי, וזה... זאת אומרת, גם אני אין לי קושיות עליו, אני המון קושיות. עכשיו, אבל מה אני עשיתי? אני אמרתי, זה לא אכפת לי אם הוא דתי או חילוני. אני חושב, אתה יודע, תאר לעצמך, אם פתאום הייתי דתי בכלל, כמה הקושיות היה. מה פתאום, זה בכלל, מסתגע. אבל תראה אותי, כדוגמה, שאני למדתי את הספרים של רבי נחמן למרות שהוא חי כדתי. איך זה יכול להיות? כי אני אומר לזה, אני לא אכפת לי מו הדתי, לא אכפת לי מו החילוני. יש פה ספר שאני חושב שבספר הזה יש תשובה איך אני יכול להרגיש טוב. מה אכפת לי בכלל אם הוא דתי, אם הוא חילוני, אם הוא אומר לי אל תבוא אליי בשבת, מה אכפת לי בכלל? אני חושב שהוא עכשיו יכול, שאם אני אקשיב לו, אני אבין יותר טוב למה אני חי. אם לא, לא אכפת לי אם הוא נחמד או לא נחמד, אין לי מה לעשות איתו, אם אני רוצה להבין למה אני חי. ואם אני רוצה להבין למה אני חי, אז גם אם הוא אומר לי, תבוא לבית כנסת ותשים כיפה על הראש ותתתף בתלית, אם אני רוצה לשמוע אותו, אני הולך לשמוע אותו, זה הכל. לא אכפת לי בכלל, מה זה? עכשיו, אתה יכול להגיד, ואם הוא יגיד לי, אתה צריך לעבור דרך אש? אם הוא יגיד לי, כי אמרתי לך, אם רבי נחמן היה מבקש ממני, תבוא לבית, אם, הרי אני למדתי את הספרים של רבי נחמן, אם רבי נחמן היה חי ואומר, לבית כנסת הזה נכנסים רק עם ציצית. הייתי נכנס עם ציצית, מה אכפת לי לשים ציצית? כמו שאתה הולך באיזה מקום, הולך, תשים גלימה, תשים, הוא רוצה לשים ציצית, תשים ציצית. רגע, אבל אם אני חושב שהוא משוגע, שהוא אומר לי לשים ציצית, אז למה אני בא לי ללמוד ממנו? אני לא בא לי ללמוד ממנו בכלל. אני לא הולך להסתמך עליו. אם הייתי אומר, אני רוצה להסתמך עליו, זה איך אני יכול להסתמך על מישהו שנראה לי שהוא סותר את עצמו. אבל אני לא רוצה להסתמך עליו. אני הולך אליו כדי לקבל ממנו אינפורמציה לגביי. זה כמו נגיד שהלך לי ללמוד משהו, ואני הולך עכשיו לשאול מישהו, תגיד לי, אתה ראית איפה זה? הוא כותב, הוא מצא את זה. אבל איפה זה? יכול להיות שאני לא אוהב אותו, מה אכפת לי? אבל אני הולך אליו כדי לקבל ממנו משהו שאני רוצה. ולכן, אם רבי נחמן היה אומר, תשים ציצית כדי לבוא אליו, הייתי שם ציצית כדי לבוא אליו. למה? כי אני רוצה לשמוע מה הוא אומר, מה אכפת לי? כמו שהוא מבקש לשלם. הוא מבקש לשים ציצית, הוא מבקש, זה נוהג המקום. עכשיו יבוא בן אדם ושאל, רגע, ואם הוא יגיד לי שאני צריך לקפוץ דרך אש כדי שהוא ייתן לי את התשובה? מה, אני צריך לקפוץ דרך אש? תשובה מאוד פשוטה. אם אתה מספיק רוצה את התשובה, אם אתה רוצה את מה שאתה חושב שהוא יכול לתת לך, ואתה חושב שהוא יכול לתת לך את זה, ואתה חושב שאין ברירה אלא לעבור דרך אש, אז אתה חייב לעבור דרך אש. כן, אתה חייב לו, אין מה לעשות.
כאילו זה לא מולך, זה לא אתה כלפיו, זה לא מאבק שלך מולו. הוא אמר לי לעבור דרך אש, אני לא אעבור דרך אש. זה מאבק שלך מול עצמך. כמה אתה רוצה את הדבר, כמה אתה חושב שהוא יכול לתת לך את הדבר, וכמה אתה מוכן לשלם כדי לקבל את הדבר. זה בכלל לא קשור אליו, זה שלך מול עצמך. כי אם אתה לא מספיק רוצה את הדבר, אז זה לא, בכלל לא משנה אם הוא אמר לך לעבור דרך אש, שלא אמר לך לעבור דרך אש, תביא את הכוונה. עכשיו, אני באופן, עכשיו, אני אגיד לך יותר מזה. עכשיו, אני אחזור על מה שאמר לך קודם, זה יותר מדויק. אני מבחינתי ברמה האישית, אם רבי נחמן היה אומר לי, התשובה לשאלה שלך נמצאת בתוך האש, הייתי נכנס לאש ובלי, לא אכפת, כאילו באמת, במוחשי. תעבור דרך אש, הייתי נכנס לאש ולוקח את התשובה. אבל איך אתה יכול לדעת שהתשובה נמצאת שם? רגע, חכה. חכה רגע שנייה. רבי נחמן אמר פעם, הוא אמר שהייתה לו שאלה. אמר, יש אוצר, וכדי להגיע לאוצר חייבים לעבור דרך הר של אש. לא לעבור דרך, לא ללכת על גחלים, צריך לעבור דרך הר של אש. ואי אפשר להגיע לאוצר בלי לעבור דרך הר של אש. מה עושים? והוא לא נתן את התשובה. הוא אחר כך אמר ומצאתי את התשובה, אבל הוא לא אמר מה התשובה, רק השאיר את השאלה. תבין, עכשיו מה התשובה? עכשיו תבין לבד מה התשובה. עכשיו, אם רבי נחמן היה אומר, עכשיו אני, מבחינתי, לא היה לי עניין, עוד פעם תתרכז, לא היה לי עניין להתבטל בפניו באופן אישי. כי רבי נחמן זה בסך הכל בן אדם. אתה יודע, יש כיסא, יש בן אדם, יש בן אדם, קוראים לו רבי נחמן. אבל היה לי עניין להתבטא בפני החשיבה שלו. עכשיו, גם לא היה לי עניין להתבטא בפני החשיבה שלו, היה לי עניין להבין את החשיבה שלו. אני עד הרגע האחרון לא ידעתי אם רבי נחמן אם הוא נוכל, אם הוא דובר אמת, לא ידעתי. עד שאני לא וידאתי ב-100%, כאילו עד הרגע האחרון, עד שאני לא וידאתי ב-100%, לא בדקתי ב-100% את מה שהוא אומר, ולא יישמתי ב-100%, ולא בדקתי אם זה נכון או לא, לא ידעתי אם הוא נוכל, אם הוא שקרן, אם הוא צדיק, אם הוא חכם, לא ידעתי. אבל היה לי חשוב לבדוק ב-100% את מה שהוא אומר. אמרתי, אני חייב להבין מה הוא אמר, אני חייב להבין את זה, אני רוצה להבין, הוא אמר משהו, אני חייב להבין מה הוא אמר. ואם למען זה הייתי חושב שאני צריך להיכנס לתוך אש, הייתי נכנס לתוך אש ללא צל צילו של ספק. גם אם הייתי משרף באש, מסובב, לא אכפת לי כלום. כל כך רציתי להבין את זה, שכל מה שיש בעולם הייתי מוכן לתת בשביל זה, הכל, כולל הכל. הכל, כולל הכל, באשר לכל, הכל. עכשיו, ואם רבי נחמן היה אומר לי, אוקיי, כדי להבין צריך להיכנס לאש, כי אני עצמי, היו הרבה דברים שלא הבנתי אותו נכון, ושמבחינתי זה היה ממש להתאבד, לצורך אני להתאבד, או דברים מסוים שלא הבנתי אותו. היום אני מבין שלא הבנתי אותו נכון. אבל אז מבחינתי היו דברים מסוימים שהייתי צריך לפגוע בעצמי או משהו כזה, לא יודע, לא לאכול, לא לשתות, לא לחשוב, לא לרצות. זה דברים שאתה יכול להיות, אוקיי, אם אני צריך להפסיק לרצות, אז אני יכול להפסיק לרצות, דברים כאלה. עכשיו, אני מבחינתי, מה שהיה זה היה כזה דבר. כשאני הגעתי למקום של קונפליקט, שהוא אומר לי, אתה צריך להתאבד נגיד, במובן הזה, אני אמרתי לעצמי, דרך אגב, נגיד שאמרה, אתה צריך להתאבד, זה לא בהכרח לא הגיוני, כי יכול להיות שאני בתוך חלום נמצא, ואני באמת צריך להתאבד כדי להתעורר לחלום אחר, גם זה יכול להיות, זה לא כל כך לא הגיוני לחשוב שאני באמת צריך להתאבד, יכול להיות שאני צריך להתאבד. יש באיזה סרט גם, כן, על ההוא שחשב שהוא בתוך חלום, וכדי להתעורר הוא צריך להתאבד, אז הוא התאבד. היה פה איזה, אז למה לא התאבדתי אני, למה לא? כי אני אמרתי לעצמי, אני אין לי שום בעיה להתאבד, להתאבד באמת זה לא בעיה כל כך קשה. להיכנס לתוך אש זה יותר קשה, או לרוב למוות, או דברים כאלה, זה הרבה יותר קשה. אבל אני אמרתי לעצמי, אין לי בעיה לתת כל דבר כדי להבין את עצמי, אבל כשלא הייתי בטוח אם מתכוון לזה או לא מתכוון לזה, אז לא עשיתי את זה, אבל הכרחתי את עצמי להבין את זה. תבין את הכוונה? עכשיו, מה אני מנסה להגיד לך בזה? אמרתי לך בזה הרבה דברים. אבל מה אני מנסה להגיד לך בזה? שמבחינתי האחריות הייתה עליי. אני רוצה להבין בשביל עצמי, ואני אעשה הכל בשביל עצמי כדי שאני יהיה טוב, כדי שאני אבין את עצמי. ואז כשהיה לי קושיות על רבי נחמן, למה הוא אמר ככה, למה הוא אמר ככה, למה זה,
אני התייחסתי לזה בתור עוד שאלה. לא בתור, מה פתאום? אם הוא אמר ככה וככה, אז אני לא לומד ממנו יותר. יש הרבה דברים בספר ליקוטי מוהר"ן, שכתוב שהם כאילו הפוכים ממה שאני עושה בכלל. אז יכולתי להגיד, אם הוא אמר כזה דבר, אני יותר לא לומד ממנו, דוגמה. בסדר, אז מי מפסיד מזה? אתה מפסיד מזה. כאילו, על מי אתה מאיים? על עצמך. זאת אומרת, כי זה כמו, אם אלוהים לא נותן לי להבין אותו, אז אני לא אבין אותו. אם אלוהים רע אליי, אני לא אדבר איתו יותר. אז מי דפק? אתה עצמך, כי אתה בסוף צריך לחיות פה, זה לא... או אם אלוהים, או אם המציאות לא מוכנה שאני אבין אותה, אז אני לא אבין אותה. אם המציאות לא מוכנה שיהיה לי תמיד טוב, אז אני אבטר. מי דפקת? את עצמך. כי למי לא יהיה תמיד טוב לך? מה שאני בעצם מנסה לומר לגביך, שהסיבה, שאחת מהסיבות המרכזיות שכל הנושא הזה עניין אותך, זה בגלל שאתה עוד לא החלטת שאתה המורה של עצמך. כי אם היית מחליט, אני המורה של עצמי, ואני בא לאליעד בגלל שהוא נותן לי עוד אינפורמציה, שעוזר, שאני חושב שהיא עוזרת לי, במהלך החיפוש האישי שלי עם עצמי, אז זה משנה בכלל, כמו שאתה נכנס לגוגל ואתה כותב, איך מגיעים לשם, תביא לי מסלול, נגיד אני צריך להגיע לאיפשהו, אני הולך לגוגל, אני אומר לו, אני רוצה להגיע מפה לפה, איך אתה ממליץ? מה, אני חייב להקשיב לו? לא חייב להקשיב לו, ואני יכול להגיד לו, תן לי המלצה נוספת, תן לי המלצה נוספת, ואם אני רוצה לעבור דרך פה, איך אני אגיע, ואם אני רוצה להגיע לשם, אני אגיע. עכשיו, אכפת לי אם גוגל אוהב אותי, אכפת לי אם הוא שונא אותי, אכפת לי, מה אכפת לי בכלל? זאת אומרת, ככל שהאחריות יותר מתלבשת עליך, אז פחות מעניין אותך מה הלבושים של הדבר שאותו אתה מקבל. בפעמים אתה מרוכז במהות של מה שאתה רוצה, אני באופן מהותי רוצה להרגיש טוב, כדי להרגיש טוב אני רוצה להבין את עצמי, וממנו אני מקבל להבין את עצמי. זה המהות, אתה הולך לקבל את עצמך. אבל ככל שאתה יותר מרוכז במהות, אז אתה פחות מתעניין, רגע. אני רוצה להבין את עצמי, כדי להבין את עצמי, סליחה, אני רוצה להרגיש טוב, כדי להרגיש טוב אני רוצה להבין את עצמי, כדי להבין את עצמי, אני חושב שהוא יכול הכי הרבה לעזור לי להבין את עצמי. ואם אתה שוכח את זה, אז אתה מתחיל להתעסק, רגע, ובאיזה עטיפה הוא מביא לי את זה, ומה הוא עשה, ומה הוא אמר, מה אכפת לך מה הוא עשה? מה זה עניין לך בכלל? מה אכפת לך? אתה תבוא, תנסה להבין את עצמך, אתה מנסה להבין אותו, מנסה להבין את עצמך. תנסה, הרי אתה בא את הלב כדי לנסות להבין את עצמך, לא כדי לנסות להבין אותו. אתה רוצה להבין משהו, איך אני יכול להרגיש תמיד טוב. תנסה להבין את זה, מה אכפת לך אם הוא רע לו, אם הוא טוב לו, נגיד שהוא מדוכא. נגיד שהוא התאבד, נגיד שהוא סובל, נגיד שהוא בדיכאון. מה זה משנה? אתה חושב שהוא יכול לגרום לך להבין אותו בתוך עצמך? זה הכל. אתה מבין מה אני אומר? עכשיו אני אחדד את זה עכשיו. עכשיו אני אחד אגיד לך משהו יותר עמוק ממה שאמרתי, יותר פנימי. בהנחה שכן היית לוקח עכשיו, שכן, עכשיו דרך אגב, למה כל כך קשה לך או לבן אדם לקחת אחריות על עצמו? כי אז הוא מרגיש בעצם שהוא לבד. מה, אני לבד בסוף צריך להחליט מה האמת? חשבתי שהוא יגיד לי מה האמת. מה, אני בסוף צריך לבדוק כל דבר מדבר? אוי ואבוי, איך אני יכול לסמוך על עצמי? ואם אני אתבלבל, ואם אני אעשה טעות, ואם אני אשתגע, אז הבן אדם לא, בן אדם מפחד להגיד, אני עכשיו יחליט, אני אקח אחריות על החיים שלי ב-100%, אז הוא מנסה להציל סמכויות החוץ, להגיד, רגע, מה הוא אמר שהאמת כזאת? מתאים לי לשמוע מנה, לא מתאים לי, אבל כי זה המחשבה שאומרת, אני אחראי לגורלי, אני אבין את עצמי, אני אחליט אם זה אמת או שקר. המחשבה הזאת בצד אחד היא מאוד מרגשת, כאילו וואלה, אני עכשיו אחליט, בצד שני היא מאוד מפחידה, כי מה, אני עכשיו צריך להחליט, מפחיד המחשבה הזאת, מה, אני אחראי לכל מה שקורה לי? זה מפחיד. עכשיו אני רוצה להוסיף לך עוד משהו, ואתה תתבונן איפה זה רלוונטי, כאילו למה זה בכלל עניין אותך מלכתחילה? כי אם אתה יותר מרוכז במהות, אז מה אכפת לך בכלל? זה ככה, זה ככה, את מי זה מעניין? מה זה אכפת לך? ואם אלוהים אומר לך,
משהו מסוים, ואלוהים בכלל עכשיו מתחפש בלבוש של שטן. אז תגיד לא, אם הוא מתחפש בלבוש של שטן, אני לא רוצה. מה אכפת לך? אם זה אלוהים ואתה רוצה לקבל ממנו משהו, אז מה אכפת לך בכלל מה הלבוש שלו? כאילו, אם זאת האמת, אז מה אכפת לך מה הלבוש של זה? כאילו, זה אותו תהליך. עכשיו אני אחדד לך עוד דבר. גם אם היית לוקח אחריות מלאה וכו' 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 וכו', אז לכאורה, כבר לא היה אמורה לעניין אותך השיחה הזאת. כי מה אכפת לך? למה הוא הבין ככה? למה זה הבין ככה? המטרה שלך זה... כאילו, היא פחות פרסונלית. השיחה הזאת הופכה להיות פחות פרסונלית. נכון? תסביר את זה עד כאן, ותכף אתך את התשובה. תכף אתך עוד הפך לדבר הזה. כן. קודם כל, התובנה הראשונה שאני הבנתי, שיש כאילו לתפוס את המהות של הרצון שלי, ואת הלבושים של זה. זאת אומרת, אם אני הייתי ממוקד במהות של העניין שאני מחפש, שאני רוצה, אז זה פחות אכפת היה לי מכל הסיפור. כל הברדק. אבל ככה, שיגיד ככה, שעשה ככה, זה לא אכפת לי בסדר. זה מתחיל לעניין אותי, זה אכפת לי, או בכלל זה, כי אני עדיין בלבושים. כי אתה מנסה להתעלות במשהו. כן, אז זה היה הרעיון הראשון. אחר כך עוד משהו. מה שזה אומר, שאל תתייחס אליי כאל מורה שלך, תתייחס אליי כאל ישות שאתה חושב, שאתה כרגע חושב שהיא יכולה לעזור לך להשיג את מה שאתה חושב שאתה רוצה. אבל לא כמורה, אני לא מורה שלך. מי שהמורה שלך זה אתה. אתה בסוף צריך לבדוק, לשבת, לעשות. אוקיי. זה היה העניין ה... אני גם לא רוצה להיות מורה שלך, למה אני להתעסק איתך בכלל? אחר כך אתה בא לבית לונות, לא רוצה שום קשר איתך. אוקיי. מה הדבר השני? התחלת להגיד? מה היה? אמרת שזה עניין אותך, התחלת להתחיל מההתחלה. לא הבנת, מההתחלה, מה הבנת? לא, כאילו, הבנה ראשונה, יש התייחסות ל... ללבושים של העניין, ויש התייחסות למהות של העניין. ברגע שאתה ממוקד ברצון שאתה רוצה לברר ולהבין ולדעת, אז פחות מעניין אותך, פחות אתה מתייחס בכלל לצורות החיצוניות. זה רעיון אחד. ועוד בהמשך, מה שאתה להגיד, מה שחדתי בהמשך, ש... יש פה בעצם הסרת אחריות. יש אצלי בתוכי. אוקיי. זה שאני לא ממוקד במהות, כן? גם כן יש לי זה רווח. מה הרווח? כי אני מסיר אחריות. אם אני אמצא מישהו שאני משלב את האחריות שאני אתרק בעצמי, אתרק באופן מלא, אז זה כאילו משחרר אותי. משחרר אותי. נכון. אבל זה לא מה... זה לא מספיק אמיתי, כי אם אני התקנתי עם עצמי, אז אני נותן את כל האחריות, במלוא האחריות, את כל ה... כמו שאני נתתי לך דוגמה שלי מול רבי נחמן, הרי אני יכולתי למצוא תירוצים מכאן ועד הודעה חדשה למה רבי. נראה, אבל אני אתן לך עוד דוגמה. אני, בפעם הראשונה שקראתי את רבי נחמן, זה היה לפני הרבה מאוד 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 שנים, סתם, מאוד. קראתי אותו בגיל די צעיר. עכשיו, אני בגיל די צעיר קראתי את תורה סמכדלת. הסיבה שכל כך אהבתי את רבי נחמן, בהתחלה, עם הרבה סיבות, אבל אחת הסיבות הראשונות, שבגיל מאוד צעיר קראתי את תורה סמכדלת בליקוטי מוהר"ן, ורבי נחמן אמר שמה שיש קושיות שאין עליהן תשובה. מה רבי נחמן אמר? רבי נחמן אמרתי, יש קושיות שאין עליהן תשובה, ושכל מי שיגיד שיש עליהם תשובה הוא טועה, הוא משקר, ואין תשובה, ואף אחד לא יכול למצוא תשובה וזה וזה וזה. אבל מי שיש לו אמונה אין לו שום שאלה. עכשיו אני מאוד הערכתי את רבי נחמן, כי אמרתי, כולם צבועים, אומרים שיש תשובה. רבי נחמן אמר שאין תשובה. אבל מה שהיה שם זה שלי היה את השאלות של רבי נחמן, לי באופן אישי התעוררו השאלות האלה. אני חיפשתי תשובה בהמון מקורות אינפורמציה, בהמון מקומות חיפשתי תשובה,
ובכל מקום ראיתי תשובה כזאת, תשובה כזאת, תשובה כזאת, תשובה כזאת, ולא הבנתי את התשובה. כי התשובות שלהם לא נראות לי, לא אמיתיות. אמרתי, אבל איזה תשובה זאת? זה לא עונה לשאלה בכלל, זה לא... כאילו, זה כאילו תשובות של שקר. אז פתאום התקלתי ברבי נחמן, שרבי נחמן אמר, אתה יודע, רבי נחמן כאילו הסביר לי את השאלה של עצמי, ואמר לי, ואני אגיד לך משהו, ואין לזה תשובה. ומי שיגיד לך שיש תשובה, הוא לא יבין את השאלה. משהו משקר אותך, אין תשובה. ורבי נחמן, ולכן מאוד הערכתי אותו. מצד שני, רבי נחמן אמר שמי שיש לו אמונה, אין לו שאלה. ואני לא הבנתי את זה. אמרתי, מה זאת אומרת מי שיש לו אמונה, אין לו שאלה? אבל למה שאני אאמין? למה שאני בכלל אאמין במשהו שהוא לא הגיוני? יש שם איזה משהו שרבי נחמן אומר, אם אתה תאמין, זה לא הגיוני, אבל בכלל לא הגיוני, זה לא יכול להיות, אבל אתה צריך להאמין שזה ככה. תאמין שזה ככה. עכשיו, אם הייתי טיפש, הייתי אומר, רגע, רבי נחמן אמר לי להאמין, לא רוצה להאמין, לא לומד אצלו יותר. אבל אני לא הייתי טיפש, אמרתי, רגע, רגע, רגע. זה שהוא אמר להאמין, ואני לא מבין למה להאמין, זה קושיה. רשמתי בפנקס, יש לי, יש מה אני מבין מרבי נחמן, ויש איזה קושיות יש לי עליו. קושיה ראשונה, הקושיה הראשונה שהייתה לי על רבי נחמן, זה למה הוא אמר שצריך להאמין לדבר לא הגיוני. למה? ככה הבנתי את זה אז. היום אני מבין מה שקובע. כאילו, היה לי קושיה, אבל לא בגלל שהיה לי קושיה עליו, שהוא מדבר בצורה לא הגיונית, שהוא זה, לא בגלל זה אמרתי להפסיק ללמוד אצלו. עדיין המשכתי ללמוד. למה? כי חשבתי שמשהו מלמד יכול לעזור לי. תבין, אחרי הרבה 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 שנים הבנתי מה הוא מתכוון מלכתחילה. והבנתי למה הוא בדיוק התכוון, ולמה הכוונה, ומה הפירוש, ומה המשמעות וכו' וכו'. תבין את הכוונה, עכשיו תראה עומק יותר גדול. מה שקורה אצל אנשים דתיים, זה שהם קוראים את התורה הזאת בליקוטי מוהר"ן, והם גם לא מבינים את השאלה, וגם לא מבינים את התשובה של רבי נחמן, אבל הם מבינים שרבי נחמן אמר להאמין. אז הם אומרים, הנה, רבי נחמן אמר להאמין, אז נאמין. אבל רבי נחמן לא התכוון לזה, להאמין כפשוטו. רבי נחמן לא אמר, תאמין שאין שאלה. רבי נחמן לא התכוון לזה, רבי נחמן התכוון לומר שאם אתה תלמד, אתה תגיע לשכל מסוים שלא תהיה לך שום שאלה, והשכל הזה כל כך גדול שקוראים לו אמונה. עכשיו, מה שעכשיו, למה הם מקיימים את דברי רבי נחמן כפשוטו? כי הם לא הבינו את השאלה. אם הם היו מבינים את השאלה, הם היו יכולים לראות שהם לא יכולים להאמין. אני הבנתי את השאלה, והם לא מבינים את השאלה, ולכן הם מאמינים. אני הבנתי את השאלה, ולכן לא הצלחתי להאמין, אבל לא בגלל זה עזבתי את רבי נחמן, בגלל זה המשכתי ללמוד אותו, ואמרתי, יש משהו שאיך נקרא צריך עיון, אני צריך להתבונן בזה. לא בכלל, צריך להתבונן, ללמוד, תמיד את הכוונה. זה רק הראיתי לך כדוגמה כמה קושיות היה לי על המורה שלי במרכאות, ואף על פי כן המשכתי ללמוד ממנו הרבה שנים, למרות שאני קושיות. למה? כי דאגתי לאינטרס שלי, אמרתי, מה אכפת לי שהוא כזה? אני רוצה להבין ממנו משהו מסוים. עכשיו, וכל מה שאני מספר לך לגביו, זה גם נכון לגבי מציאות. כי יש על המציאות קושייה מאוד גדולה. איך מיש נהיה אין? איך מאין נהיה יש? איך בכלום נהיה משהו? וזו קושייה מאוד גדולה. והמציאות אומרת לך, אתה אמור לא תבין אותי, כי אתה לא אני, ואם אתה לא אני, אתה לא יכול להבין אותי, ואילו ידעתי ואיתי, ואם אתה לא אני, איך תבין אותי? והמציאות, וכל פעם שאתה מנסה להבין את המציאות, אתה מתחיל לחטוף חרדה, פחד, לחץ, כאב ראש, חרחורת. והמציאות כאילו אומרת לך, למה אתה מנסה להבין אותי? אל תבין אותי, לא רוצה איתך קשר, לך מפה. אבל אם אתה איש חי, מה שנקרא, או אם אתה כנה עם עצמך, אתה אומר, מה אכפת לי שהמציאות אומרת לי לא להבין אותה? אני בשביל עצמי רוצה להבין אותה, אז אני אנסה להבין אותה, למרות שבכל פעם שאני אנסה להבין אותה, זה יוצר לי לחץ, יוצר לי חרדה, יוצר לי פחד, תביא את הכוונה? מה אתה מבין מזה? מה שנראה לי כאילו כמרות של הדבר, זה עומק האמיתיות שלך מול עצמך. כי למשל אני מנסה לחשוב על הדוגמה האחרונה, למה הם הבינו את זה ככה ואתה הבנת את זה אחרת? אז אתה בא לטקסט, תלוי מה... מה אתה מנסה להפיק שם?
מה עומק האנטיות שלך כלפי, כלפי עצמך, כלפי הבנת המציאות? כי זה אחר כך, כאילו נראה לי שאחר כך הדברים האחרים נגזרים מזה. יש הרבה אנשים ברסלבים שאומרים לי, רגע, אבל רבי נחמן אמר שצריך לשמור מצוות. אני אומר לו, רגע, ואתה מקשיב לכל מה שרבי נחמן אמר? הוא אומר לי, כן. אני לא מבין רבי נחמן אמר שלא צריך לשמור מצוות. היית מקשיב לו? הוא אומר לי, לא. אז אתה מלך התחיל עליי, הקשבת לו. אני את הכוונה. הוא אומר, אני, כל מה שרבי נחמן אומר, אני עושה. אני אומר לו, רגע, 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 ואם רבי נחמן אמר שלא צריך לשמור מצוות, היית מקשיב לו? אומר לי, לא, לא, זה לא מקשיב לו. זאת אומרת שאתה בעצם מלכתחילה לא מאמין לרבי נחמן, אתה רק משתמש בו כתירוץ לחפות על משהו אחר. כי אם הוא באמת היה עושה את כל מה שרבי נחמן אומר, הוא גם בסוף היה מבין למה רבי נחמן באמת התכוון. אני לא הבנתי מה בשאלה שלך. אם הוא היה אומר לך... עוד פעם, עוד פעם, בא בן אדם ואומר לי... מה זה אומר? בא בן אדם ואומר לי, רגע אחד, אם אתה מקשיב... אני לא מקשיב לרבי נחמן, אבל בן אדם אומר לי, רגע, אם אתה מקשיב לרבי נחמן... אבל רבי נחמן גם אמר שצריך לקיים את כל השולחן ערוך. נכון. אני אומר לו, באמת? כן. אז אומר לו, רגע, ואם רבי נחמן היה אומר שתיקח את השולחן ערוך ותשרוף אותו באש, היית מקשיב לו? לא, מה פתאום, מה פתאום? אני לא אעשה כזה דבר, הייתי שורף את הספרים של רבי נחמן אם הוא אומר כזה דבר. עכשיו, מה זה בעצם אומר? זה בעצם אומר שהוא לא באמת מקשיב לרבי נחמן. הוא שומר מצוות, הוא שומר מצוות מסיבות אחרות, והוא משתמש ברבי נחמן כתירוץ למה הוא שומר מצוות. עכשיו, למה זה משנה? זה משנה שאם הוא היה אומר, אני הולך אחרי רבי נחמן עד הסוף, אם רבי נחמן אומר לשמור מצוות אני אשמור, ואם הוא אומר לא לשמור מצוות אני לא אשמור, אם בן אדם אומר, תקשיב, אני, אם רבי נחמן יגיד לי לא לשמור מצוות, אני לא אשמור מצוות, אם רבי נחמן יגיד לי קפוץ מהרר, אני קפוץ מהרר, ואם הוא יגיד לי לשרוף את התורה באש, לשרוף אותה באש, אם מתוך התכווננות כזאת הוא יכול ללמוד את הליקוטי מוהר"ן, הוא מהר מאוד יגלה שבתוך הליקוטי מוהר"ן כתוב לו לא לשמור מצוות. אתה מבין? אבל מאחר שהוא מלכתחילה בכל מקרה שומר מצוות, ומאחר שבכל מקרה הוא אומר, אם רבי נחמן רק יעיז להגיד לי שלא לשמור מצוות, אני אשרוף את הספר שלו באש, ומאחר שהוא בכל מקרה רוצה לאהוב את רבי נחמן כי זה נותן לו משהו אחר, לכן כל פעם שהוא מגיע בספר ליקוטי מוהר"ן למקום שכתוב לא לשמור מצוות, הוא כאילו מסתכל הצידה, אומר, לא, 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 הוא לא אמר לי, זה לא יכול להיות, ממשיך הלאה. מה אתה? זה הסיפור. מצד שני, אתה יודע. מצד שני. מה שאתה אומר... לי עצמי, עכשיו, לי עצמי זה בכלל לא משנה. למה לי שלא משנה? אתה עניין, אבל... כי אני מלכתחילה לא שומע לאף אחד, אני שומע לעצמי, הוא יכול להגיד מה שהוא רוצה, אני לא שומע לו, אז מה אם הוא אמר? אני מלכתחילה בכלל לא מחויב לשום דבר, אני מחויב למה שאני חושב. לכן גם אם הוא אמר לי, אתה צריך, אז מה? אני רוצה לעשות אחרת. מה, עד שאני לא מבין, לא עושה. כן, מה? עכשיו, בוא נשאל אותך שאלה יותר מתוחכמת. בוא נניח שהיית לוקח אחריות על עצמך. יש לי שאלות על מה שנאמר. כן. השאלה שלי אליך, כי צריך להמשיך גם אותה. השאלה שלי אליך, בהנחה שהיית לוקח אחריות על עצמך, איך זה היה משפיע האם אתה חושב שעדיין היית מתענן באותו מידה בנושא של מה שדיברנו עליו קודם? אתה הבנת מה שאלתי? כן, כן. האם אתה חושב שעדיין זה היה מעניין אותך באותו מידה לבוא לשאול אותי, תגיד לי, למה זה אמר ככה? יפה, נתת לי תשובה לא טובה. כי אם, אה? רציתי שתתן לי תשובה הפוכה. כי אם היית לוקח אחריות על עצמך, זה היה מעניין אותך עוד יותר להבין את הסיטואציה. עוד יותר מעניין אותך. למה? למה? אבל אותך להבין עוד יותר, אני חייב להבין. למה זה אמר ככה? למה? נסביר לך. כי אם היית לוקח אחריות על עצמך, היית בעצם רואה שכל הסיטואציה הזאת מתרחשת בתוכך בכלל. כי בתוכך יש מורה רוחני, ובתוכך יש תלמידים, ובתוכך יש תלמידים שיש להם קושיות, ובתוכך יש כאלה, וכל הדברים נמצאים בתוכך. ואם היית מבין שכל זה בתוכך, זה היה הרבה יותר מעניין אותך להבין את זה. כרגע זה לא מספיק עניין אותך. אני טוען שהחיסרון הוא לא בזה שזה עניין אותך יותר מדי. מה זה מעניין אותך בכלל? תתעסק בעצמך. הפוך. למה זה לא מעניין אותך מספיק? אתה לא מבין שזה מדובר עליך?
אתה לא מבין שבתוכך יש אליעד ובתוכך יש את כל השמות של האנשים? אתה לא מבין את זה? מה, אתה לא רואה איפה בתוכך יש את כל המלחמות האלה? עכשיו, אם היית לוקח אחריות על עצמך, היית בעצם רואה שכל האליעד מול זה, מול זה, מול לאו, מול זה, הם בכלל בתוכך נמצא. ואז היית בא אליי לשאול אותי עליהם כדי להביא לגבי זה בכלל. אתה הבנת מה אמרתי עכשיו? מה הבנת? מה אתה חושב שהבנת? כי אתה לא באמת הבנת אותי עד שלא חווית את זה. אתה רק יבוא יום שאתה באמת תראה, וואו, באמת, כל הסיפורים האלה בתוכי קוראים בכלל. זה עליי מסופר, זה לא זה, מה זה מעניין בכלל? הוא, מה אם קורה בתוכי? למה בתוכי יש את האליעד שאמר לו ככה, והוא אמר לו ככה, והוא אמר... כל הסיפור הזה, זה סיפור, זה מדובר עליך בכלל, זה סיפור שלך. זה גם סיפור שלך, זה גם סיפור שלי. לא, לא, זה סיפור שלך, קח אחריות על עצמך, לא אכפת לך, לי אין סיפור, אני בכלל לא קיים, מדבר על עצמך. לא, אבל אני אומר שרק יש לנו סיפור על זה. רק זה סיפור שלי וגם סיפור שלו וגם סיפור. לא, לא, זה לא סיפור שלי, זה סיפור רק שלך. כל העולם כולו לא נברא אלא בשבילי. כל מה שיש בעולם זה השתקפות של דברים שקורים רק בתוכך. אני לא קיים בכלל, רק אתה קיים. אני חלום, אני בתום מחשבה בתוך החלום שלך. טוב, מה הבנת? כאילו, הצד השני של זה, ש... מה, לגבי הרעיון האחרון? אם הייתי עוד אמיתי עם עצמי, עוד יותר עמוק, אז בכלל היה מאוד מעניין, יותר מעניין אותי, הרבה יותר מעניין אותי. כי זה בעצם, כאילו זה בעצם השתקפיות של עצמי. כל הסיפורים, השתקפיות של עצמי. הוא אמר לו ככה, והיית אומר, הנה, זה בתוכי בכלל קרה, זה לא שם, זה קרה אצלי. אני עצמי אמרתי לעצמי ככה, ואני עצמי חשבתי לעצמי ככה, ואני כל בתוכי אמר לי ככה, וכל אחר אמר לו ככה, ושני קולות אמרו לי על הקול ההוא, למה הוא אמר לך ככה, הוא אמר זה. ואז אתה בתוכך, יש קולות בתוכך שאמרו לך תקשיב, למה אתה מקשיב לכל ההוא? הכל הוא פוגע לך באגו. לא, לא נכון, בכלל לא פוגע לי באגו, בכלל מרמה אותי. הרי בתוכך יש את כל המריבות האלה בין כוחות כאלה לכוחות אחרים. מה רצית לשאול? או איזו שאלות מתעוררות בכלל לגבי הנושא. בוא תלמד משהו. סתם תלמד משהו, שיטה. שאלתי אותך מה רצית לשאול, וראיתי שאתה לא מוצא, אז אמרתי לך, איזו שאלות מתעוררות בכלל לגבי הנושא? מה ההבדל בניסוח של השאלה? אם אני שואל אותך, מה רצית לשאול, אתה בעצם מנסה להיזכר מה רצית לשאול. אז יכול להיות, אתה לא זוכר, מה רציתי לשאול, מה רציתי לשאול? אמרתי, אוקיי, אל תנסה לחשוב מה רצית לשאול, תנסה לבדוק מה אתה רוצה לשאול על הנושא. זאת אומרת, הניסוח מה רצית, לפעמים גורם לך, מה רצית לשאול, הוא בעצם ממקד אותך בלנסות להיזכר במשהו ולא בלנסות להבין את השאלה. אתה הבנת את זה? לא, לא, לא. למה אתה מבין את זה? כי אני חשבתי על השאלה שלי. עכשיו, טוב, תשאל. יום אחד יבוא מישהו שיבין גם את זה. נו. אני אגיד לך, אתה, היה לך שאלות, אתה קודם אמרת שאתה רצית לשאול משהו, ואז אמרת לך, טוב, מה רצית לשאול? אתה במוח שלך, מה שאתה ניסית לעשות זה לנסות להיזכר. מה זה? עכשיו, ברגע שניסית להיזכר, אתה בעצם, במקום לבדוק מה אני רוצה לשאול, ניסית להיזכר מה רציתי לשאול. עכשיו, מה רציתי לשאול? לא זוכר מה רציתי לשאול. עכשיו, ברגע שאני לא זוכר מה רציתי לשאול, אז אמרתי, כדי לעזור לך למצוא מה אתה רוצה לשאול, במקום לשאול מה רצית לשאול, אני אגיד לך מה, איזה שאלות מתעוררות בך. כאילו, תבדוק עכשיו, מה מתעוררות בך עכשיו, לא משנה מה רצית, תבדוק מה עכשיו. זאת אומרת, כי זו פעולה פחות מורכבת למוח. אם אני אומר לך מה רצית, זה יותר מורכב. איזה שאלות התעוררו בי קודם? לא זוכר מה היה קודם. אז אני אומר, תעשה פעולה פחות מורכבת מה אתה רוצה לשאול. אז למה בכל זאת אמרתי מה רצית ולא מה אתה רוצה? כי כשאמרתי מה רציתי, כי אם הייתי אומר, מה אתה רוצה לשאול? אולי אתה לא רוצה לשאול. אתה קודם אמרת שאתה רוצה לשאול, אז אמרת, אני רוצה להגיד לך מה רצית לשאול, במובן של מה אתה רוצה, מה קודם רצית לשאול.
עד... כן. משהו שאני אגיד... לא, רציתי לשאול באמת לגבי מה שקרה מה זה בבנחמן, אבל אני חושב שאני... אוקיי. שם, שם, שם. שם למשל, אתה אומר... יש פה עניין. אם אתה אומר שאתה בכלל לא חפת לך מה כתוב, לא מוכיר לדבר שאתה כתוב שם, זה מה לדבר. לגבי השאלה מה רבי נחמן כתב, התייחס שבה בנחמן לתורה, למצוות, ההלכות. תראה, גם שזה לא... כאילו הטענה שאומרת, אני אחד ידייק, אני לא מחויב לעשות את מה שהוא אומר, אבל בהנחה שאני רוצה ללמוד ממנו, אני מחויב להבין את מה שהוא אומר. אני לא מחויב לעשות, אני מחויב להבין. אבל יש, אני לא מחויב, לא אכפת לי מה הוא אומר. ויש, אני לא מחויב לעשות את מה שהוא אומר, אבל מאחר שאני רוצה להבין,